כאן המהדורה המרכזית, ועכשיו הפטריוטים, עם ינון מגל. זה נכון, יישר כוח על הרעיון. לא שמעת אותך, אבל תודה. שידור שלך מכאן. לא, אני לא שומעת אותך. תודה, מגי, תודה, תודה. תודה לכם שאתם איתנו. יישר כוח גדול על זה שאתם מצטרפים אלינו. שלום לקהל. ערב טוב, ערב טוב. אני מבקש להתחיל להתעורר. מי שנרדם ברעיון עם גנץ, והיה קשה להירדם כי הוא הרים את הקול לא פעם, הוא חטף עצבים, הוא צעק וזה, והוא רוצה להבהיר. הוא לא אמר להפסיק את המלחמה. הוא אמר שיהוי של שנה, שנתיים. שיהוי. זה לא עצירה, זה לא קניה, זה שיהוי. שיהוי. מה לא ברור פה? טוב, מה עם ספירת העומר? נגמר? אין ספירת העומר. 53 בעומר, לא הולך, משהו. יקי, הרב הראשי הצבאי שלנו, אין שום זה. טוב, יאללה, בסדר, אז בואו נתחיל, נו, מה יכול להיות? קדימה. קונספט, אנחנו איתכם עד השעה 10:30, לא דקה לפני, לא דקה אחרי. בעצם אולי כן. תקשיבו, אני רוצה להציג לכם את הפאנל שהתכווצו בה מארבע כנפות הארץ. הראשון שבהם גדל בבירת העמק, הלא יפולה. קבלו בבקשה את יותם זמרי. מה? אמרת מי שנרדם בריאיון של גנץ? אני לא ישן בשקט. הריאיון של גנץ, תחושתי הרבה זמן. טוב, נדבר על זה בהמשך, אבל היה בקבינט עד לפני שתי... צריך לברך שהוא כבר לא שם. עד לפני שתי דקות. באמת, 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 מזעזע בעיניי. טוב, תכף נדבר עליו. מצד שני, אנחנו לא נפתח איתו, שיהיה לכם ברור, אנחנו נפתח עם החיילים שלנו ברפיח. הוא לא יקבע לנו. אנחנו נפתח עם מה שאנחנו חושבים, איצקו העורך ואני. ככה זה עובד פה. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, זה היה אנץ, עכשיו קבלו את גנץ. האחד והיחיד, פליישמן איתמר. תראה, אפשר לפתוח עם מגי. אפשר לפתוח עם מגי, שאני חושב שעשתה שם עבודה יפה מאוד. יפה מאוד מאוד, ומי שלא ראה שילך לראות. כן, נפתח עם החיילים ברפיח, ואפשר לפרגן למגי קודם. יפה, אז פרגנת למגי, בסדר, גם אני פרגנתי, אבל היא לא שמעה. השאלה, אם פרגנתי והיא לא שמעה, זה נחשב. פורגנת, כן. זה נחשב או לא נחשב? נחשב. נחשב, אוקיי, תודה, איתמר, גבירותיי ורבותיי. קצת אסטרטגיה צבאית נקבל מהרב הצבאי הראשי שלנו, תת-אלוף במילואים, יקי אדמקר. קודם כל, הכניעה שלך למצוות היא באמת מעוררת השתאות, מוריד לפניך את ה... אגב, זה יפה שהסידור עדיין פה. את הכובע. שר כוח גדול, שר כוח גדול. שיהוי. שיהוי. שיהוי, לא השתאות, כן. כן. אתה יודע, זה כמו ביום שגנץ פרש, אז הוא אמר שהוא משתמש עכשיו בניצחון אמיתי, לא בניצחון מוחלט. בדיוק. מבדיל את עצמו מנתניהו. יפה מאוד. סך הכל מתפללים להשם, לישוע הכובע. שהשם יעזור. בוא נגיד, כשאנחנו רואים לפעמים את האנשים שהיו אמונים על ביטחוננו במשך שנים, אנחנו אומרים, גבירותיי ורבותיי, זו ההוכחה שיש אלוקים, כן? שאנחנו עדיין שורדים במזרח התיכון. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את אשת הפאנל שלנו הערב, אפרת שוהם הילדסהיימר. ערב טוב. לא הייתי פה די הרבה זמן, לא יודעת אם שמת לב. חסרונך הורגש. יפה, אני שמחה. הייתי בבאזל. בין היתר, הגעתי שם לאולם... שם הקמתי, יסדתי את מדינת היהודים. בדיוק, הגעתי לאולם שם של הקונגרס הציוני הראשון, ותפסה אותי איזושהי מחשבה שאני חייבת לשתף אתכם. הזרעים בקונגרס הציוני הראשון נזרעו ב-1897. הפרי עצמו, החלטת האום, 50 שנה לאחר מכן. שני דורות, שימו לב כמה זמן לוקח לתהליכים להבשיל ולהשפיע. זה נכון למצבנו היום, זה נכון אחורה, שאנחנו רואים איך אוסלו, ואיך הנסיגה, ואיך ההתנתקות, כן, הם אלה שהביאו לשבעה באוקטובר, ובהחלט יש קשר בין השניים, וזה גם משפיע קדימה, כי מה שאנחנו נעשה עכשיו, מה שאנחנו נחליט עכשיו, יהדהד עוד דורות קדימה. בעזרת השם, בעזרת השם. גם מה שאנחנו עושים פה בפטריוטים, אנשים יעקלו ויבינו רק בעוד כמה דורות. רק בעוד כמה דורות. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את שמאלני הפאנל, האיש שמתפקח לו לאיתו. קבלו בבקשה את פרופסור משה כהן אליה. טוב, אתם מדברים פה על גנץ, על לבנון, על באזל. אני צר עולמי כעולמה שנמלה. אני תמיד מסתכל מי זוכה בפרסים באקדמיה.
וראיתי שבאוניברסיטת רייכמן, אחרי שאייל נווה זכה לדוקטור לשם כבוד, פרופסור ברק מדינה, שהוא הכי מזוהה עם הקו הכי רדיקלי, זכה בפרס על שם אהרון ברק. ואז נזכרתי שפעם הייתה תוכנית בטלוויזיה שקראו לה קומדי סטור, עם היש לי, יש לי, יש לי. נכון. אז יש לי, יש לי, יש לי. איך קוראים למדינה שאהרון ברק מנהל? ברק מדינה. ברק מדינה. יפה, יפה. חבר'ה, מי שצעיר מדי בשביל להבין את הקטע, אז אני מציע שתתבגרו. זה הכל, זה מה שיש לי להגיד לכם. טוב, זה הקונספט. עכשיו, כהרגלם של דברים, אנחנו במלחמה, ואנחנו מציינים את האנשים שנפלו והקריבו את עצמם למעננו, והיה הסיפור הזה של השם שאנחנו נפרסם לכם, היה בכותרות בימים האחרונים. רב סמל מתקדם, אלירן מזרחי, זכרו לברכה, בן 40, מהיישוב ענתות. הוא למעשה היה חודשים ארוכים בלחימה בעזה, ונכנס למצב של פוסט-טראומה, ולא יצא ממנו, וכך חייו הסתיימו. והמשפחתו נאבקה שהוא יוכר כחלל צה"ל, אחרי שהוא נפגש לפני כמה ימים עם המפקדים שלו ונערך לקראת הפעילות המבצעית הבאה, וצה"ל קיבל את זה, והוא הוכר כחלל צה"ל. בוא נראה קטע מהלוויה שלו עם החברים שלו לצוות המכני ההנדסי שהגיעו ללוות אותו. הנה. כל מי שיודע, אני בחיים לא שותה אלכוהול. והוא ראה תמיד שגע אותי שאני כולם נשתה אלכוהול. אז הייתה לו בקשה כמה שזה חולני ונראה פה, וזה היה צבא שלו אלינו בסרטון. ביום שאני אמות, אני רוצה שכולם ירימו כוסית לכבודי. על הצבא! ביי. מלחמה קשה, ואנשים משלמים מחירים כבדים, ואנחנו מנחמים את המשפחה. עכשיו נתחיל. צפון קודם כל, צפון בלהבות. תן לי כמה כותרות, בבקשה, שנראה מה קורה היום. המשיך הירי, המשיכו התקפות, קצרין, רמת הגולן, פגיעה ישירה בקצרין, דיווחים על נפילות בכמה מוקדים, מתח כבד של עשרות רקטות, כטב"מים, שעות אחרונות על ידי חיזבאללה, שורת יישובים בגולן ובגליל העליון. היו טיפה פצועים קל, צעירים שנפצעו שם. מה עוד? יש לנו עוד משהו שניכנס פה לאווירה. ספיר ליפקין, מקור בחיזבאללה לאל-ג'זירה, תקפנו 15 מוצבים צבאיים ישראליים בבת אחת בגליל ובגולן, שיגרנו 150 רקטות לגליל ולגולן, עשינו שימוש ב-30 כטב"מים, אתם קולטים מה קורה פה? המתקפה שביצענו היום היא הגדולה ביותר מאז 8 באוקטובר, ונועדה להרתיע את ישראל כתגובה לחיסול של טלב. טלב אבדאללה. יפה, הם כועסים כנראה, החבר'ה, לא בא להם טוב שחיסלנו להם את האוגדונר שלהם, ואז הם יורים, ברוך השם, שאין פגיעות קשות, כן? יש פצועים קל, אולי אחד בינוני, אבל אין פגיעות בנפש. ומה אתה אומר, פרופסור? א', זה מעניין לראות איך אנחנו חוזרים לתקופה התנכית. הורי, אנחנו עכשיו בשלב של החיסוף, וחזרנו לתקופת התנך, בליסטראות של הרומאים. אנחנו רואים גם חץ וקשת. אתה מדבר על הקטע עם הבליסטראות? כן, כן. תראה לי את הקטע עם הבליסטראות. בחיית יצקו, תראה לי את הקטע עם הבליסטראות, שיבינו על מה אנחנו מדברים פה, לאן הגענו. המאה ה-21, חיילי צהל יורים בליסטראות. לא באמת, אין לתאר. איפה יוספוס פלאביוס, שיכתוב איזה ספר, משהו, על האירוע הזה? זה אמיתי, ככה שורפים את ה... אנחנו כפסע מגלנט מדבר, כשמאחוריו חפץ ענק מעץ. חץ וקשת, אחרי זה אחד ירה חץ וקשת, זה כבר סטלבט. זה כבר סטלבט בשביל שירה חץ וקשת, והיו כל מיני פירוטכניקות וכל מיני כאלה, אבל בסוף, כן, יורים בליסטרות, לשרוף להם את הזה, וזה חושף אותם, והם נסוגים לאחור, כן. בדיוק על זה דיברנו, שאחת הסיבות שהמלחמה בלבנון תהיה בקיץ, זה כדי שאפשר יהיה לחשף את האזורים הללו, ו... זה מדהים. חץ וקשת גם הבנתי שיורים, ראיתי איזשהו קליפ של... זה היה דחקה. מה זה? אז היה דחקה? כן, כן. ממש לחזור לתקופת התנ״ך, אבל לדעתי אנחנו בדרך הנכונה.
הולכים לפי התוכנית, בקיץ תהיה שם מלחמה, לא תהיה ברירה, יצטרכו לכבוש את כל האזור הדליטני, ואז צריך לטפל באיראן. טוב, זיברי, בבקשה, כן, תן בראש, כן, תן. קודם כל, אני אוהב, ינון, שכדי להרגיע קצת, אתה פותח עם הפרופסור. אתה והוא מאוד מתקרבים, אני רואה לאחרונה בדעות, אתה כאילו פותח על הצפון ביום כזה עם פרופסור שאני מעריך מאוד. אני חושב אולי זה ידביק לי גם איזה פרופסור או משהו. מתאים לי איזה פרופסור לשם כבוד מרייכמן. תגיד את זה ככה. אמרת, דוקטור שקשוקה, הכי אוהב שתתקרב. אמרת, אין פגיעות בנפש. קודם כל, יש המון פגיעות בנפש. יש פגיעה בנפש של כל ישראלי, נכון? זה לא הרוגים. אבל כל ישראלי מבין שכרגע אנחנו בלי הצפון, זאת אומרת, איבדנו חבל. יש פגיעה בכבוד הלאומי, אגב. הכבוד הלאומי הוא חלק, הוא חלק מאוד חשוב מניצחון במלחמות. ברור. שיהיה לך ברור, והוא ברצפה כרגע. המצב, אין לי כוח לחזור, אתה יודע מה אני מזכיר לעצמי? את השלבים שלפני הכניסה לרפיח. שכולם אומרים, זה יקרה, אתה אומר, זה יקרה, כולם אומרים, זה יקרה, אז אני אומר, הלוואי שזה יקרה. אני רק אגיד לך מה קרה בסוף. אבל נכנסת לרפיח. אין בעיה, אין בעיה, אבל בואו לא נתקדם. שיגעת אותי פה יום, יום, שעה, שעה, שבוע, שבוע. רפיח, רפיח, רפיח. ואני אמרתי לך, נשנס לרפיח, ואתה תאכל את הכובע. בבקשה, תאכל את הכובע. תאכל את הכובע, תאכל, הנה, בבקשה, תאכל. אני רוצה להגיד לך עוד משהו, אבל יותר מטריץ. כל השמאלנים שיבוכים על הכובעים. חבר'ה, יש כל כך הרבה כובעים בשביל שתאכלו אותם. כן. רוצה להגיד לך משהו יותר מטריד. היום בערך ב-8 בבוקר יצא איזה תדרוך, שהוא באמת היה תדרוך קוריאה, שצהל מעריך שהתגובה של חיזבאללה הסתיימה, וממש הסבר מפורט של איזה 300 מילה, למה מה שהיה אתמול זה הסוף. עכשיו, זה הדבר שהכי מטריד אותי היום. כן. הכי מטריד אותי היום, שב7:30-8 בבוקר מנסים להרגיע את אזרחי ישראל. חבר'ה, הטירוף של אתמול זהו, זאת התגובה, והיום חיזבאללה כנראה לא משחק לפי הכלים שלנו, והדבר האחרון שאני חייב להגיד, ביקורת גדולה על קבינט המלחמה, על נתניהו, על כולם. כשאני שומע את בני גנץ מדבר על עזה, באמת, אני, ושזה עד לפני רגע היה קבינט המלחמה, אני בהלם שאנחנו בכלל לא נכנענו ונתנו את הצפון עד עכשיו. זאת אומרת, בנימין נתניהו, לפחות לגבי עזה, עמד במבחנים מאוד גדולים עם האנשים שהיו לו בקבינט המלחמה. חד משמעית. ואני אומר את זה כל הזמן. ואני אומר את זה כל הזמן. הבן אדם הזה, שמכרו לנו שהוא רצה להיכנס לרפיח, מדבר על שנה-שנתיים הפסקה, אני מניח שהוא לדבר על שיעוי. תקשיב, זה פשוט אלם, ואני לא רוצה לדעת מה הוא הציע בצפון. זה היה ככה בדיוק בקבינט. מה זה? גנץ ואיזנקוט, וגם גלנט שם... אבל עכשיו אין את התירוץ הזה. ולשדרי שם בזה. והיחיד שעמד שם, כן, כחומה בצורה מול הקניות האלה והתבוסות, מעזה, דרך הרשות הפלסטינית, דרך זה שתקיים מדינה פלסטינית, וכל האירועים האלה, זה ראש הממשלה נתניהו. סליחה שאני אומר את זה, בן כספית, סליחה. כן, בבקשה. קודם כל, לא חושב שזמרי צריך לאכול את הכובע על רפיח, מסיבה מאוד פשוטה, כי גם אחרי שנכנסנו לרפיח, הייתה הסכמה גם של גורמים צבאיים וגם של גורמים מדיניים שנכנסנו לרפיח. יקי, רגע, אני רוצה לתקן, סליחה. יקי, אתם מוציאים את דיבתי. יקי, אתם מוציאים את דיבתי. אני לא אמרתי שלא ניכנס. אני רק אמרתי באיזשהו שלב, נמאס לי לפתוח פה כל פעם את התוכנית, אם ניכנס או לא ניכנס. אז אותו דבר אני אומר לך, זמרי, אל תדאג, תהיה כנראה מלחמה בצפון, וכשהיא תהיה, אתה תרגיש. אתה תרגיש. הייתה הסכמה גם בדרג הצבאי וגם בחלק מהדרג המדיני שנכנסנו לרפיח 4 חודשים מאוחר מדי. ויכול מאוד להיות שאחרי שתיפתח מלחמה בצפון, אולי בעוד חודש, אולי בעוד חודשיים, אולי בעוד 3, יישבו אותם אנשים שאמרו על רפיח ויגידו שאנחנו התחלנו את המלחמה בצפון מאוחר מדי, והיינו יכולים לעשות את זה 2 אחורה. תראה, אני רוצה לומר לך, אחת הטענות שאתה כל הזמן משמיע כאן, ואפשר לומר, חלקה בצדק, זה סבלנות. צריך סבלנות, כי אנחנו לא יודעים מה הכוח ומה הגודל של הסדק, של הצבא, הם יכולים לנהל שתי חזיתות במקביל האחד לשנייה. אולי הגיע הזמן שאם אנחנו משלמים יום אחרי יום מחיר כזה קשה בצפון, אולי הגיע הזמן לקבל החלטה שכרגע אנחנו מתמקדים בצפון. בסדר, גם אם זה... מטפל. מה בסדר? מטפל, 100%. בסדר, מטפל. אוקיי. אתה, ינון, תודה. ינון, אוקיי. קל מאוד, רגע, כן. לא, שנייה. הכוחות שלך עכשיו בתוך רפיח, אתה עכשיו, מאוד, כן, רגע. אתה מוציא ינון, את הכוחות, הולך, ינון, תעשו לי ככה, ינון, טוב, נו, בסדר. קל כן, מאוד טוב. לנו לשבת באולפן, יש לי עוד, עוד מחכה לי פליישמן, תעשה לי טובה. עוד מחכה לי פה פליישמן. פעם אשלים רק. מאוד קל לשבת באולפן במשך חודש שלם, ולהגיד פעם אחר פעם, סבלנות, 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 כשיש לך 80,000 אנשים שכבר במשך 9 חודשים מחוץ לבתיהם, עם עסקים שקרסו, עם ילדים טוב. שלא לומדים במוסדות חינוך. הבנתי. ובסדר, איך אומרים בערבית? סבלנות. איך אומרים סבלנות בערבית? עשה לי טובה בשבילך. נו. כאילו, אל תפתח עם הפרופסור. תעשה נניח אחד מפה, פרופסור, ואז זה, שיהיה לך רוגע. נדמה לי אומרים בערבית סבר, אם אני לא טועה סבר, בטח יגידו לי, אתה צריך להגיד, נדמה לי, אם אומרים סבר, כן, הם כל הזמן מתגאים בסבלנות שלהם. סבלנות. סבלנות לא קונים בשום חנות. אתה בסוף.
כן, בבקשה, גבירתי. אני בא לי קצת לאתגר פה את הדיון, אוקיי? לא איזה טקטיקני גדולה, סך הכל סמלת... בואי תנסי לאתגר אותנו. אני אנסה לאתגר. בואו נגיד שאנחנו מניחים, באמת נותנים מכה מנחת אפיים על חיזבאללה. כן. ומשלמים מחירים כבדים בעורף ובחזית. כן. האם באמת שינינו את מפת האיומים? האם לא רק קנינו... התשובה היא כן. לא. האם לא רק קנינו שקט מבלי להתמודד בבעיה האמיתית? הרי בסופו של דבר... שמה הבעיה האמיתית? אז אני אסביר איראן? לך. איראן? אנחנו נמצאים במערכה רב-זירתית. אנחנו מדברים שבע זירות במקביל, שמקור האש הוא ברור לכולנו. אני לא משוכנעת, לא משוכנעת, ואני רוצה לאתגר, כי אנחנו הבנו שאנחנו לא יודעים שום דבר. אם משהו השבעה באוקטובר לימד אותנו, זו קצת צניעות. אולי כן צריך לחשוב איך אנחנו נערכים למקור עצמו, לראש לאיראן. הנחש, כן, הבנתי. עם אותה דיפלומטית, אז, עם הבנתי. כן הערכות צבאית, אוקיי. יכול להיות אז... שכן הגיע הרגע הזה. אוקיי, יחד... אז כרגע, אם הבנתי נכון, יקי אומר להפנות את הכוחות מעזה ללבנון, את אומרת לא להתעסק עם לבנון, לא ללכת לא ישר לאיראן. לא, לא, להתעסק לאתגר את הדיון. פליישמן, בבקשה, כן? תראה, אני אספר לך את זה בסיפור המוכר. פעם אחת אישה אחת פגשה נחש ולקחה אותו לבית שלה. והיה להם יחסים טובים, היא הכילה אותו, הוא ליטף אותה, וכל זה. יום אחד הנחש הפסיק לאכול. והוא היה שאין איתה עם הנחש, והוא לא אכל, והיא הייתה מודאגת, אז היא הלכה לרופא. והיא אמרה לו, מה קרה לנחש? אז הוא אמר לה, תגידי, הוא ישן איתך כל יום? אז היא אמרה לו, כן. ואז הוא אמר, הוא מותח את עצמו לידך כל יום? היא אמרה לו, וואלה, איך אתה יודע, זה בדיוק זה. אז הוא אמר, הוא לא חבר שלך, הוא מודד אותך, הוא רוצה לאכול אותך. החיזבאללה כרגע מודד אותנו. החיזבאללה מכין את המכה שלו. הוא מנסה לעבר את המכ"מים שלנו, לתקוף את הבסיסים שלנו, להבין את נקודות התורפה שלנו. אם יש משהו אחד שלמדנו מהשבעה באוקטובר, יותר חשוב, תיזום, תהיה ראשון, תעשה מה שצריך לעשות. בתחושה שלי, יש פה גם, אני חושב שזה לא באשמת הציבור כמובן, כי לא מכינים אותו למה הולך לקרות, והולך לקרות, אוקיי, זה הולך להיות מאוד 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 קשה גם בעורף, כן? התחושה שלי שכולם כזה מדינה בורחת מבשורה. בוא נראה, ובוא נטי, ונחשוב, וזה לא העיתוי, והלוחמים שלנו בעזה, ואולי נעשה, ואולי זה. זה מה שצריך לעשות. תעשו את מה שצריך לעשות. לחכות לרפיח או לא לחכות? לא, אין שום לא לחכות. אבל אם הצבא אומר שהוא צריך את הכוחות האלה, אז מה? אני תמיד מסייג ואומר, האם הצבא לא יכול לעשות את זה? אם הצבא לא יכול, ברור שלחכות, אבל... לא נעים לי להגיד לך, אבל... יפה. אם הצבא לא יכול לחכות, אני מצפה... לא יכול עכשיו, הוא צריך לחכות. יפה. כן. אז אני מצפה כבר עכשיו, מהפיקוד הבכיר של צה"ל, שכל היום דיבר על מלחמה רב-חזיתית, והגיע לא רק לשבעה באוקטובר מופתע, אלא גם המלחמה הזאת לא מוכן, שישים את המפתחות שלו, ילך הביתה וייתן למישהו שיודע לנהל צבא. זה מה שאני חושב. מה אתה רוצה? במשך דורות על דורות, כל הרמטכ"לים ושרי הביטחון צמצמו את הצבא. צמצמו, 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 הורידו אוגדות, הורידו אוגדות, הורידו זה. הם פשוט לא, הם לא העלו בדעתם שתהיה מלחמה. הם לא חשבו על האופציה הזאת. בדיוק מה שאני אומר, זה נראה לך אנשים שיכולים בכלל לנהל פה איזשהו משהו שקשור למלחמה. טוב, אם אנחנו לא מסוגלים, הבעיה הרבה יותר... תן לי את יאיר גולן, בבקשה, את הציוץ שלו, בוא נראה מה הוא אומר. מה ההיגיון בלחסל עוד בכיר של החיזבאללה, כאשר מה שבאמת נדרש, זה להסכיע לעסקת חטופים בדרום, להביא להפסקת אש בדרום, שתביא בסבירות קבועה להפסקת אש בצפון, בחסות הפסקות האש האלה, להביא לשינוי ממשלה במדינת ישראל, ולדעת שאנחנו מתמודדים עם אתגרי הממשלה שהעם בוטח בה. כן, תגובות בבקשה, גבירותיי ורבותיי. נשמע כמו בני גנץ. צריך להגיד, אתה שומע את יאיר גולן, אתה שומע את בני גנץ היום. יאיר גולן. יאיר גולן, כן, מציעים אותו דבר. בני גנץ גם מציע הפסקה לשנה, שנתיים, שיהוי, כמו שאמרתם. גם זה די מה שיאיר גולן מציע. התהייה שעלתה, אם יאיר גולן מציע כל כך הרבה הפסקות אש, למה כשמדובר בחוק הגיוס של החרדים הוא אומר שהמלחמה בעיצומה? לא, אבל זה גם יותר, אז הרבה יותר מזה. תראה, יאיר גולן לא רק מדבר על שיהוי המלחמה, על הפסקת המלחמה בדרום. הוא גם אומר, בוא נשיג איזושהי הפסקת אש בצפון, כדי שנוכל ללכת לבחירות. לא, הוא אומר שסבירות גבוהה, מה שאני... יפסיק בדרום, יפסיק בצפון. כן, מה, זה בכלל גאונות. עכשיו... הם החליטו, זה כמו שהם המציאו עם פלסטיני, והחליטו שמגיע לו מדינה, ושהוא רוצה שלום. הם החליטו שאם תהיה הפסקת אש, אם יהיה עסקה... חיזבאללה אומר את זה, אינון, זה לא הם החליטו. לא, אז יהיה הסכם. חיזבאללה אומר שהוא יפסיק לראות. הוא לא אומר שיהיה הסכם. ברור שלא. אתה תלמד אותו שכל מה שהוא צריך לעשות, ולהישאר שלם, ושאנחנו לא נתקע.
לתקוף אותו, זה לתפוס אותנו שאנחנו בחזית. אתה מבין את האסון העצום שיקרה כאן, אם אנחנו לא נטפל עכשיו בחיזבאללה? אנחנו נקבע את המשוואה שבה כל איזה שיעי או סוני או חותי... אפילו בחמאס הם לא רוצים. אתה שומע את גנץ שאומר אפילו את החמאס הוא לא רוצה לחלוט. אני אומר משהו אחר. האמירה של הקצינים הטיפשים שלנו, והם טיפשים, הקצינים בדימוס, אני מתכוון, גנץ ויאיר גולן, שאומרת, תראו, אם רק נפסיק להילחם בעזה וחיזבאללה יפסיק לירות עלינו. מדינת ישראל לא יכולה לקבל מצב שבו כוח צבאי חזק כמו החיזבאללה, בקונפליקט שהוא לא קשור אליו, משתק לנו חבל ארץ, שולל מאיתנו חבל ארץ, ויכול לעשות את זה בלי... תראה לי, שנייה, פרופסור, תראה לי בבקשה את ברק רביד. לא מעט ציוצים משעשעים של ברק רביד, חלקם הותרו לפרסום. בכירים אמריקנים אומרים שממשל ביידן מנסה להכיל את הלחימה בין ישראל לחיזבאללה ככל האפשר, בזמן שהוא מנסה להשיג הסכים הפסקת אש בעזה. הבית הלבן סבור שרק הפסקת אש בעזה תאפשר לבלום הסלמה משמעותית בגבול ישראל-לבנון, ותביא לרגיעה שתאפשר הגעה להסדר מדיני חדש בצפון. יו, ואלה אחרי זה מדברים על קונספציות, על קונספציה, שביבי היה בקונספציה, כן, אלה מדברים, כל היום מבלבלים לי את המוח, כאילו, תקשיבו מה הם אומרים. לפני פרופסור, תראה לי את, את הלנקרי, יש איזה אחת לנקרי ב... תליה לנקרי, אלוף משנה בדימוס, בדימוס. היא מתראיינת לא מעט בתבלה 12, ואני מבקש שתשימו לב מה האנשים האלה אומרים. אפשר לשמוע אותה, בבקשה, תודה. צריך להגיד, לא יהיה אכפת לנו אם נראה את סינואר, אחר כך יוצא ועושה וי, ולהגיד, הפסדנו. לא, יש הרבה הישגים בדרום, לא עד הסוף מה שרצינו. שאלה איך אתה מתווך את זה לציבור. בדיוק, השאלה היא הסברה, ואם לאורך כל הדרך לא טיווחת את ההישגים. אבל תליה, יש הרבה מאוד אנשים לציבור שזה מה שהם רוצים. בוודאי. זה מה שהם רוצים, הם רוצים לראות את סינואר. הם רוצים לראות את הראש של סינואר. אז הנה. אבל לזה מקשיב נתניהו. זו האפשרות הכי חשובה להם, לא החטופים שחוזרים. וזה מבחינתי הדבר המטריד, כי כדי להסתכל על השלם, הוא צריך לבוא ולהגיד, אני צריך עכשיו לעצור את המלחמה בגלל החטופים, קודם כל. כמה שטויות הם מדברים? והוא אומר לה, זה הכל עניין, איך אתה מוכר את זה לציבור? ברור, הכל עניין של איך אתה מוכר. אין באמת מחבלים. אין סינואר חי או מת, אין חטופים, אין כלום, זה הכל עניין. הכל שאתה מכריז את ניצחנו, בואו נכריז ניצחנו ונצא, נפלא, ואז יהיה גם הסכם עם חיזבאללה, והאיראנים יפסיקו את כל... לא, וגם אין בעיה, גם אין בעיה שמי ששלח אנשים לשחוט ילדים, לאנוס נשים, אין בעיה שהוא יצא עם וי אחרי האירוע הזה. רק צריך לתווך את זה לציבור. בדיוק. זה פשוט, תראה, הם מבחינתם, הציבור הרי תמיד היה מטומטם. והם, בעזרת תיווך, יכולים למכור לו את הכל. רק שאני חושב שמה שעשה סינואר, צריך להגיד, לא הם, הם באמת, תחתית החבית. סינואר הביא למצב בחברה הישראלית שיהיה הרבה יותר קשה לתווך לשטויות בשנים האחרונות. בטח אנשים מסוגה של תליה לנקרי. הציבור הישראלי יודע שאם סינואר יוצא עם ידיים למעלה, לא משנה כמה תליה לנקרי יצטובבו בעולם, אנחנו הובסנו. הובסנו, אין דבר אחר. לא שצריך, לא, אין, אני, אגב, והייתי שמח לראות את תליה לנקרי. אני מבקש, כשמוחאים כפיים פה באולפן, מוחאים כפיים כמו שצריך. זה לא שמישהו עושה לי ככה כמו בקונצרט. מוחאים כפיים, זה הפטריוטים פה. כן, בבקשה. אני רוצה לדבר על הפן האחר של ההסברה ואיך מוחאים את זה לציבור. זה לא איך מוכרים את זה לציבור, איך מוכרים את הקו האמריקאי לציבור. עכשיו, אנחנו תכף נדבר על גנץ, אבל כששמעתי את הרעיון שלו ושאלו אותו על כמה הוא משקף את הקו האמריקאי, מבני חוטה, הוא פשוט איבד לגמרי את כל השיווי משקל שלו, וראו שזה נגע בו בנקודה רגישה. כולל הדברים של דובר הבית הלבן ברק רביד, זה פשוט לא יאומן מה שקורה כאן. ואני חייב לומר, כבן אדם שבא מהמחוזות הללו, יש פה בעיה אמיתית של נאמנות, וצריך להגיד את הדבר הזה. את מי האנשים האלה משרתים? אני חושב שמפלגת העבודה של פעם, שהייתה ציונית אמיתית, וידעה לשים קו אדום וללכת גם מול הקו האמריקאי, איפה אותם אנשים במחנה הזה? הם ממש איבדו את הרוח הציונית, ואותי זה מזעזע. ועוד מילה לגבי יאיר גולן. הוא באמת מאמין בשטויות האלה? הרי הוא קצין מאוד לוחמני ואקטיביסטי, שהפר גם צווים של בגץ. זה כל כך ברור שהוא מדבר מתוך שיקולים פוליטיים, ואחר כך עוד מאשים את נתניהו בשיקולים פוליטיים, פשוט עולם הפוך.
אני שומע אותך ואני נעצב, כי אתה... אני מתייחס אני לזה... אני עבודה של פעם. אני מתייחס לזה בביטול, בציניות ובלגלוג, כדי להתמודד, זה חלק מהיכולת להתמודד עם הטירוף הזה, עם הטירוף הזה, כן? ואתה בא ושם את הדברים על השולחן, ואני אומר, השם ישמור, לאן הגענו? כן, לדעתי, רגע, אני אגיד שמשה רגע לפני העלמות. לפי הנתיב שאני זוכר... הוא נפיע למחלקה של אלדה דידי. אני כבר שם, משה, רגע לפני פרידה. תודה, משה. אני אומר את מה שאני חושב, ולא אכפת לי מה שחרם. גם לאלדד לא היה אכפת, זה בסדר, אין בעיה. דבר איתו עכשיו, חטוף, חטוף במנהרות בתל אביב. כן. תראה... מיום ליום לי מתחבר, א', מה שמשה אומר זה ברור נכון, אבל מתחבר לי שמעולם לא נעשתה ישיבה במערכת הביטחון הישראלית ששאלה מה החמאס רוצה, מה... ועכשיו בטח זה לא נעשה. האישה הזאת מבינה את המשמעות של סינואר יוצא בחיים הקונפליקט הזה? לא. תראה, אני חושב שהדבר הזה לא יכול להסתיים שהגופה של סינואר לא נגררת ברחובות שלה. זה לא יכול. מי שעושה דבר כזה לא מסיים בחיים, אבל יש חטופים והעולם מורכב, אם אנחנו נגיע לסיטואציה שבה הוא יגיד, אוקיי, אני נותן לכם את החטופים, תנו לי לצאת מעזה בשלום, בלי חסינות מהשמדה, אני מוכן בלב שלם לקחת את זה. אבל זה הדבר הכי פשוט בעולם. א', מי שאונס, רוצח, חוטף, וזה לא מסיים בחיים. והדבר השני ויותר חשוב, מה היא חושבת שסינואר יעשה דקה אחרי שהוא יעשה את הוי הזה? ילך הביתה לנפוש, ייהנה מפנסיה תקציבית. איך הגענו לזה? ייהנה מפנסיה תקציבית. איך הגענו? מה הוא יעשה? הוא יתכנן את השבע אוקטובר. איך האנשים האלה? זה לא רק היא, זה כל הידלינים, וכל יאיר גולני. אבל עם ישראל חזק יותר מזה. כל המהדורות הוולה, כולם מדברים. איך הגענו לזה שהם רוצים להיכנע לסינואר? הם אשכרה רוצים להיכנע, האנשים האלה. איזה מטורפים. רוצים להפוך אותו לסלאח א-דין, להפוך את החמאס עכשיו למושא הערצה של כל העולם הערבי סביבנו. המטרות, החטופים זאת מטרת מלחמה. מטרת חיסול סינואר והנהגת החמאס לא פחות חשובה מהחזרת החטופים, כדי שלא יהיו עוד חטופים. והטיפשות של האנשים במערכת הביטחון שלנו לפעמים מהממת. אוקיי, אני רוצה לדבר רגע על העסקה, כי גם פה יש, תכף נראה גם נשמע גם את גנץ וכל הדבר הזה. תראה לי כותרת, בבקשה, של כל מיני, גנץ מאשים היום את נתניהו, גורם מדיני בכיר עונה לחמאס. התיקונים לא מינורים, אפשר להתקדם, אי אפשר להתקדם לעסקה. כן, שלילה מוחלטת של המתווה שביידן הציג. יש התנאות מהותיות שלא מאפשרות להתקדם לעסקה. הוא שלל לטענת חמאס כי התיקונים אינם משמעותיים, ואמר, סליבן אמר בפירוש של חלק משמעותי מהדרישות. לא ניתן לעבור, זה כאילו שהתגובה של הישראלים, למה הם אומרים את זה? בגלל שיש כל ה... אתה רוצה להראות לי את התגובות שאנחנו רואים למשל? כל האירועים האלה, נריה קראוס. עתידות, אנחנו נהיה עדים היום לשלל תדרוכים על כך שחמאס דחה את העסקה. גאוני. אני מפצירה לא ליפול בפח שרבים נפלו בו לפני כחודש. כן, עם הצעת חמאס ומצרים. אז הכריזו תוך שתי דקות שזה תרגיל של חמאס, בלי לדעת את הפרטים, ואחר כך התברר שזה דומה מאוד להצעה הישראלית. אבל המהלך כבר סוכל, תוך שימוש במי שישבו באולפנים. הכי קל להגיד שחמאס סרבו כדי לסכל כל סיכוי לעסקת חטופים. באמת, איזה שטויות. אנשים היחידים שיותר פיצים מהגנרלים בדימוס שלנו, זה העיתונאים שלנו. כן. היחידים. טוב, כי עיתונאי אתה גם לא צריך כל הזמן להתקדם בהיררכיה, שאתה צריך איזשהו... לא, לא, אפשר להתעכב על זה? אנחנו לא מתעכבים על זה? תכף, תן גם את ברק רביד. ברק רביד, הוא ב-CNN, והוא ב-CNN אומר לו כי חמאס סרבו, הוא אומר לו, לא! תראו את זה בבקשה, תראו. First, חמאס did not say that it rejected the deal. חמאס said that it gave a response to the Qatari and Egyptian mediators, that it gave several comments and remarks on parts of the Israeli proposal. Israel, the Israeli government, Israeli officials are the ones saying that after they received Hamas's response and analyzed it, they treat it as a rejection. Hamas is saying it just gave a few comments. Israel is saying Hamas rejected the deal. The White House still hasn't said anything of substance. I think we should wait and hear more what the White House says, what the Qataris say, and what the Egyptians say. כן, יותם. מה שאתה רואה גם אצל ברק רביד וגם אצל נריה קראוס זה דאגה אמיתית. והדאגה האמיתית היא לא לחטופים, לא לעסקה, לא למלחמה, לא לעם בישראל, אלא על דבר אחד, שמישהו ייקח מהם את הדבר שהם הכי אוהבים בעולם, וזה להאשים את ביבי,
שהוא הורג את החטופים. זה מה שהאנשים האלה הכי אוהבים בעולם. זה מה שמעניין אותם. ונריה קראוס יודעת, ברק רביד אומר פה, חמאס לא דחה את העסקה, הוא רק נתן a few comments. ממש, כמו קובץ וורד, שאתה שולח למישהו ומחזיר לך עם החצים הקטנים האלה בצד, שאתה פותח ואתה אומר, תחליף את המילה הזו, ממש, זה מה שחמאס עשה. אתה יודע, אפילו בלינקן וסליבן, אתה יודע, שהם לא ידועים במהלך השמונה החודשים האלה כאנשים שרצים להאשים את חמאס בכלום. אתה יודע, הייתי בהלם ששמעתי את בלינקן מדמרת, מה קרה לו? האיש הזה פתאום... תראה, האנשים האלה רק מודאגים מדבר אחד, שאי אפשר יהיה להאשים את ביבי שהוא תוקע את עסקת החטופים, בגלל זה ראית את גנץ היום בריאיון שלו אומר את הדבר הזה, ואני חושב על עוד דבר, אני אומר לעצמי, מה האינסטינקט של נריה קראוס? מה האינסטינקט שעובד על בן אדם בראש? שבאה ממשלת ישראל ואומרת, חמאס דחה את העסקה. באה גם לינקן ואומרת, דחה את העסקה, והיא יושבת וכותבת ציוץ של איזה 300 מילה, שכל הדבר שלו, כל המשמעות שלו הוא, חבר'ה, אל תאמינו ישר לממשלה הישראלית, יש את חמאס, בוא נחכה להם, הם בסדר. אני אומר, כמה באמת מעוות צריך להיות הלך המחשבה של בן אדם, שהאינסטינקט הראשוני שלו הוא להגיד, ישראל שוב משקרת, חכו לחמאס. אני לא מסכים. דבר כצנלסון מפורש. אני לא מסכים איתך, אותם. דבר כצנלסון, שאלת מפלגת העבודה, זה דבר כצנלסון מפורש. כן, אבל אני לא מסכים איתך. מה שבאמת מטריד את ברק רביד ונריה קראוס, שבנובמבר 2024 הם אורזים את המזוודות וחוזרים לארץ. למה? כי טראמפ יהיה ככל הנראה הנשיא, כל המקורות שלהם יתייבשו, אין להם מה לעשות. המקורות של ברק רביד במחלקת המדינה, תן לי להגיד לך, זה מקום שלא משתנה כל כך מהר, ויאמר לזכותו, אגב, שהמקורות שלא נשארו, אני מזכיר לך שברק רביד הוציא את הספר עם טראמפ. אל תדאג לי. אבל מה הפליאה הגדולה? ראינו באייטם הקודם, זה בכלל לא משנה מה האמת. גם הוא יצא עם וי על הידיים, זה איך אנחנו נתווך את זה. בדיוק. איך אנחנו נסביר על זה? אנחנו רואים איך מסבירים ותראה איזה יופי. אגב, כשהוא יצא, אם חלילה זה יקרה, שסינואר יצא עם וי, מי יהיה אשם? מי יהיה אשם? יהיה בידיעות אחרונות תמונה שלו, הניצחון המוחלט יהיה כתוב במרכאות, ולמטה שורת טורים של סימה קדמון, רק של סימה קדמון. איך הפסדנו? הקודם, כי לא הספקתי להתייחס לזה, לסיפור של טליה לנקרי. תפיסת העולם הזו, החולשה הזו, זה מה שהביא אותנו בשבעה באוקטובר. בסופו של יום, מבלי לזלזל. אז מחמיאה לה שאת אומרת תפיסת עולם, אבל בסדר. תפיסת עולם שלה שדומה כמשל, כי זה לא היא ספציפית, זה משהו הרבה יותר גדול. בסופו של יום, מבלי לזלזל חלילה, הכשל המודיעיני, המבצעי, ההגנתי, כל אלה, הם חלון ראווה, הם מופעים. זה לא הכשל האמיתי. הכשל האמיתי זה הכשל התודעתי הזה. הכשל הזה שעדיין לא מסוגל להכיל, לשאוף ולרצות ניצחון. זה האירוע שאיתו אנחנו... ואת יודעת מה הכי נורא? שזה אחרי השבעה באוקטובר. מטורף! כבר שואלים אחרי השבעה באוקטובר, האנשים האלה מדברים ככה, אין משהו שיכול לקרות, שיכול להעיר אותם. תראה לי את גנץ, בבקשה. תן לי את גנץ, סוף סוף הגענו, בבקשה. אני אומר עוד פעם. מאחר וכושר ההשפעה שלנו כפוף לשיקולים אחרים של נתניהו, אין לי ברירה אלא להמשיך לשרת את מדינת ישראל בצורה הרחבה ביותר שאפשר. איזה שיקולים פוליטיים? עובדה. בוא תצביע לי, תגיד לי, מגי, זה השיקול הפוליטי שבעקבותיו אמרתי אני לא יכול יותר, יצאתי מהקבינט. נתניהו אישר מתווה להשבת החטופים, והוא לא קידם אותו בגלל לחצים פוליטיים. מה זאת אומרת? נתניהו ידע שצריך לעסוק ביום שאחרי ברצועת עזה, בשביל שהילדים שלי והילדים שלך או שלנו שיהיו לך לא יחלקו אוכל או יטפלו בביוב של עזה, הוא לא קידם את זה עד עכשיו, כי זה שיקולים פוליטיים. אז תגיד שאתה רוצה את הרשות הפלסטינית. עכשיו אתה בא, שיקולים פוליטיים, כל האירוע, פתאום הוא נזכר, הוא אמר, יש לנו את טרופר אגב בזמנו, גם גנץ אגב אמר, שאין שיקולים פוליטיים. כשהוא היה בפנים, הוא אמר, אין שיקולים פוליטיים, גם טרופר, תראה לי את הטרופר, את הטרופר. נכון להיום, למעלה מ-150 ימים לתוך המלחמה, היו שיקולים פוליטיים במסגרת הלחימה הזו? בהכרעות שהתקבלו על המלחמה עצמה, אני לא ראיתי שיקולים פוליטיים. בהכרעות על המלחמה הזה, תצטרך לזכור, יש קבינט מלחמה ששותפים בו גנץ ואייזנקוט וגלנט ונתניהו ודרמר. גם דרי הרבה פעמים מגיע לשם. שם מקבלים החלטות שהן לטובת ביטחון ישראל. מה נגיד? יקי, מה תגיד? בבקשה, תגיד משהו. קודם כל, ברמה העובדתית, כל ההחלטות שהתקבלו מתחילת המלחמה ועד לרגע שגנץ עזב את קבינט המלחמה, את הממשלה, התקבלו פה אחד. כל ההחלטות פה אחד? כל ההחלטות שהתקבלו, מעיד על זה אריה דרי, מעידים על זה אנשים אחרים, גורמים אחרים שיושבים גם בתוך הפורומים הסגורים הללו, כל ההחלטות שהתקבלו בקבינט המלחמה עד היום, מתחילת המלחמה, התקבלו פה אחד. כלומר, אם בני גנץ
ממציא עכשיו איזשהו סיפור, והוא ממציא. כי כמו שאתה אמרת, הוא נשאל על זה על ידי עיתונאים, במהלך מסיבות עיתונאים שהוא נכון, אני לא ממציא. הוא שאל. נכון? הוא שאל. הוא נשאל. הוא נשאל על הדבר הזה, האם כן. יש שיקולים פוליטיים סביב עסקת החטופים. רק לאחרונה הוא נשאל את זה, והוא אמר בפירוש לו, עכשיו, אחרי שהוא פרש מהממשלה, אחרי שהוא עזב את קבינט המלחמה, על רקע הירידה הזאת בסקרים, בני גנץ פשוט משדר כניעה מוחלטת לאויב שיושב ממול, ומחכך ידיים בענאה, ונהנה מהאמירות האלה. זה חוסר אחריות, זה באמת, זה כניעה, וזה פשוט שקר. זה שקר, כי הוא עצמו אמר, א', לא היה, ב', הוא היה שותף בהחלטות האלה, כל ההחלטות התקבלו פה אחד, אז עכשיו אתה מעליל איזושהי עלילה על נתניהו בעניין הזה? אגב, יש לי פה כותרת ממעריב, גנץ נקודותיים, הפעולה הצבאית ברפיח, רפיח, כן, לא בתחילת, אבל ברפיח היא חלק בלתי נפרד מהמאמץ להשבת החטופים, אין שיקולים פוליטיים. אמר ככה, אמר ככה, עכשיו הוא יוצא, הוא אומר ככה. אני אמרתי לך שכשגנץ יצא, הוא גם קרא לעצמו בור, למה? כי כשאתה בקואליציה, בטח בזמן מלחמה, נורא קל לך להתראיין, לדבר, להגיד, הכל אתה אומר, אנחנו מחליטים בקבינט, אני לא יכול לדבר על זה מחוץ לקבינט. אמרתי לך שברגע שהוא יצא והוא יצטרך להתחיל לענות על תשובות, הוא יתחיל להסתבך. קודם כל, כי גנץ טוב בעיקר כשזה כתוב ומוכן, וחילי טרופר מנסח וזה יציב. היום ראית בלבול, עזוב אצל מגי. ראית בלבול בכל הערוצים, בכל התשובות שלו. אתה יודע, האמירה הזאת של השנה-שנתיים, שבני גנץ פתאום אומר אותה, שאפשר לעצור... של שיהוי. אפשר לעצור... לא, לא, אז בוא נגיד, הוא אומר שיהוי, כי לביטחוניסטים יש נטייה, בכל פעם שהם לא רוצים להגיד לך כמה אסון מה שהם מבינים, מביאים לך, הם ממציאים מילה, לפעמים זה מתכלל, לפעמים זה מגננה התקפית, איך היה לו את ה... נכון, היה לו, אנחנו במגננה התקפית. להרצי היה לו... הם תמיד ממציאים... זה לא סיכון מחושב, זה חישוב מסוכן. ממציאים משהו, אגב, למה? כי בצבא, אלה שיושבים מולך, תמיד לא יכולים להתווכח. אתה בדרגה נורא גבוהה, הם מבינים שיש מילה כזאת. בני גנץ מתחיל להסתבך. בני גנץ היום אמר דבר שאני חושב שסיבך אותו מאוד. כשבני גנץ אומר, אני מוכן להפסקה של שנה, שנתיים, כאילו האזרח הישראלי הרגיל, הלא, הרבט, האטוראי, לא מבין שמי ייתן לך בעוד שנה, שנתיים לפני. כמה פעמים שמענו את זה? אם יעוף טיל אחד מרצועת עזה, נפרק להם את הצורה. כמה פעמים שמענו את זה? לא, המצרים ישמרו על פילדלפי. ברור, המצרים ישמרו על פילדלפי. האמריקאים ייתנו לנו בעוד שנה, שנתיים. אירופה תיתן לנו בעוד... בני גנץ התחיל להסתבך, ובני גנץ, סליחה שאני אומר, אולי זה לא מנומס להגיד, בראיונות שלו, הופך את בנימין נתניהו פתאום לבן אדם שעומד, עזוב בלחצים של העולם וכאלה. איזה לחצים היו בקבינט המלחמה לא לעצור את המלחמה הזאת מזמן? על זה, כל הכבוד. כן, כמשפטן... שקוייך, כן, בבקשה. כן, כמשפטן, אם מישהו מעלה טענת שיהוי, זאת סיבה לדחות את העתירה, אוקיי? אז הטענה הזאת, א', לא משכנעת, אבל הערה לגבי שיקולים פוליטיים. בוא נניח לרגע שהבחירות הן בנובמבר. ובוא נניח שאנחנו אחרי המלחמה בלבנון, וישראל מחליטה לתקוף את מתקני הגרעין האיראנים אז. לא יגידו שזה שיקולים פוליטיים? תזכור את ההתקפה שלנו על הכור האטומי בעיראק, גם אז היה סמוך לבחירות, ואמרו שזה שיקולים פוליטיים, ואיזה מזל שתקפנו בעיראק. עכשיו, בזמן מלחמה, כל צעד שאתה תעשה, מיד יגידו, זה שיקולים פוליטיים. וזה פשוט אני שואל את עצמי, איזה מוח עקום, סליחה על המילה הזאת, מסוגל לחשוב על ניהול בחירות בזמן מלחמה, הכל יהיה פוליטי. פשוט, אני פשוט לא מצליח להבין את זה. תן לי עוד איזה סינק, בבקשה, של גנץ. תן לנו, בואו, בינתיים, קחו מהמטובלים שלנו, בבקשה, תן לי משהו. מי שחושב שיהיה פה אנשים שעל הרזומה שלהם יהיה כתוב אפס טעויות, זה רק אנשים שלא עושים כלום. אנשים שלא עושים כלום הם אנשים שלא טועים. אנשים שעושים עלולים לטעות, ואף על פי כן... אז אתה אומר, אני לוקח אחריות. אני, מגי, לוקח אחריות, אני הייתי חלק מהקונספציה, אתה אומר את זה. אני חלק מהעשייה הביטחונית של מדינת ישראל. אתה חלק מאותה הקונספציה שחמאס מוטה? מגי, אני אענה לך. אני אענה לך. שאותה קונספציה שהובילה לאסון של 7 באוקטובר? התשובה היא לא. לא. כי אני בשנת 23 לא דרדרתי את מדינת ישראל למקום חלש כזה, שהאויבים שלנו קלטו את זה. וכמה פעמים הסברנו והזהרנו והזהרנו. תעצרו את מה שאתם עושים, אתם מביאים אותנו למקום מאוד נמוך, האויבים שלנו מנצלים את זה. באמת, הזהרת. אבל אתה מהצד של אלה שמוחים. למה לא הזהרת אותם להפסיק? למה לא הזהרת אותם? למה לא אמרת להם שיפסיקו עם הטירוף הזה? למה לא עמדת על הרגליים האחוריות ואמרת להם, תפסיקו, אתם מחריבים את מדינת ישראל? את ביבי הזהרת. הם כולם גאונים, הם הזהירו, הם כולם הזהירו את ביבי.
הצבא הזהיר, הם הלכו למודיעין, ביבי לא רוצה לקבל אותם. כל השמאל הם הזהירו. למה לא הפסקתם את הטירוף? למה לא באת לאנשים שהפגינו ואמרת להם, אתם מטורפים? עם כל הסרבנות הזאת, למה? כן, בבקשה. תדון אותו לכף זכות, בא בני גנץ ואומר, האנשים שעודדו סרבנות, האנשים שהפכו פה את המדינה, הביאו את המדינה למקום כזה חלש, האויב שלנו קלט את זה, בדרך כלל זה דברים שנאמרו רק בערוץ הפרס. לא, הוא מאשים את ביבי. אני יודע, חבר'ה, בואו, אני שמעתי מה בני גנץ אמר. אני יודע שהוא לא אמר את זה, אבל מה שמשתמע מתוך הדברים שלו, זה שאנשים שסרבו בסוף, בוא, כולנו יודעים שסינואר עילת הסבירות הוא פחות בקטע, הוא יותר משפט פלילי. פחות עניין אותו. בני גנץ מודה פה קבל עם ועולם, שמי שהפך פה את המדינה, עודד סרבנות, הביא את ישראל למקום חלש, הוא יכול להגיד שזה בגלל הרפורמה המשפטית. בסוף תלכו על הסאבטקסט לדברים שלו, ובני גנץ תמך בזה. אבל תשים לב, אני שמתי לנקודה מאוד מעניינת. בני גנץ, אתה זוכר הרי בתחילת המלחמה, סביב שאלת האחריות, כמה תקפו פה את נתניהו, שהוא לא מתייצב ולוקח אחריות, ואיזה אפס, וכל מיני ביטויים קשים נגד ראש ממשלה מכהן בזמן מלחמה. שים לב מה היה כאן בריאיון. מגי שואלת אותו לגבי האחריות שלו. ואז הוא אומר, כן, מי שחושב שיהיה רשום עליו אפס טעויות, אז כנראה הוא לא עשה כלום. ואז לוקח עוד איזה רגע אחד שהיא מתעקשת להוציא ממנו את העובדה הזאת, שהוא היה חלק מהקונספציה שחמאס מורתע. ובשנייה אחת הוא יוצא משלוותו, והוא אומר, לא, זה בכלל הרפורמה המשפטית, ואנחנו עזרנו. תגידו לי, למה עכשיו לא תוקפים את בני גנץ שהוא בורח מאחריות? מה ההבדל כשאנחנו רואים עכשיו את בני גנץ, שכזה חצי מגמגם על זה שהוא חלק מהקונספציה, אוקיי? ולא באמת לוקח אחריות, ובשנייה עובר לו הסוויץ' כזה לזה שהוא מאשים אחרים, ואת הרפורמה המשפטית. מה זה נקרא אם לא בריחה מאחריות? כן, גבירתי, בבקשה. מה שבני גנץ מנסה לעשות פה זה איזשהו מקצה שיפורים, ואני חייבת להודות, אני לא הבנתי למה הוא פרש אחרי הנאום שלו, ועכשיו אני עוד יותר לא מבינה למה הוא פרש, אבל בני גנץ... אולי כי לא נתנו לו לסיים את המלחמה? לא, לא, לא. תראה לי את הקטע, בכל זאת, שנייה, רצינו לעבור הלאה, שנייה. איצקו, תראה לנו את הקטע הזה שהוא מדבר על החטופים וכל הערה הזה, אני רוצה להבין שם את הרציונל, את הרציונל מאחורי המהלכים. תעשה להבין רציונל אצל בני גנץ? כן, את הרציונל. אני חושב שמחליקות עכשיו. בן אדם שלא סובל אותו, ואני חושב שצריך לחבר אותו לאלוהים שלו, ושהוא יעשה איתו את החשבון הזה. ושזה יקרה מוקדם יותר, זה יותר טוב. הכל בסדר. עדיין צריך להפעיל את הלחץ על המתווכות, על קטר, על מצרים. דרכם על חמאס, להמשיך את הלחימה, להמשיך את האחיזה, ולתפוס ברגע שמסתמן שאפשר לעשות מתווה, לא להסס ולעשות אותו, כי ברגע שנעסס, המחיר הבא יהיה יותר גבוה. ולכן, עשינו את מה שעשינו לפני חצי שנה, אפשר לעשות מה שאפשר לעשות לפני שלושה חודשים, וכרגע צריך לעשות מה שאפשר לעשות עכשיו. אבל צריך להבין, החטופים חייבים לחזור הביתה. כן. בבקשה. לא הבנתי, כן. עדיין לא מבינה, אבל זה הסיפור של... לא הבנתי, אבל מה הוא אומר? עשינו מה שעשינו, מה שאפשר לעשות לפני חצי שנה, עשינו מה שעשינו לפני שלושה חודשים, צריך לעשות מה שאפשר לעשות עכשיו. אני לא מבינתי. עכשיו אני פורש מזה, צריך להמשיך את הלחימה, בערוץ אחר הוא אומר, צריך לעצור את הלחימה. חבר'ה, שמישהו יעזור לי להבין מה האיש הזה רוצה. מנדטים. אלוקים. כן, בבקשה. אבל בני גנץ זה הסיפור של אתמול, ואני רוצה להתייחס לסיפור של מחר. כי האירוע הזה הוא אירוע אסטרטגי. כמו שההצטרפות שלו הייתה אירוע אסטרטגי, גם הפרישה אירוע אסטרטגי. ואני חושבת שנתניהו, ובכלל כל המנהיגים שלנו צריכים להתעלות עכשיו לגודל השעה, ואני כן מצפה מנתניהו שייצר מרחב לגיטימציה. כרגע אין מרחב לגיטימציה, שזה הדבר החשוב ביותר לניהול מחמה. רגע, משהו צריך לעשות עכשיו זה כן לבוא ולהגיד על השולחן מה הוא מקריב למען ממשלת אחדות, ולתת מחיר, וממש לשים על השולחן ולקרוא לשר וליברמן להצטרף. זה קריטי הלגיטימציה הזאת. אי אפשר להתעלם מהאירוע שקרה. הבן אדם רק הרגע יצא מהממשלה, אבל בסדר, אוקיי, כן, פרופסור. לא כלפיו, כלפי שותפים אחרים. בנוגע לשאלה שלך, למה גנץ לא הלך למחאה, אז כמו שאמריקאים בעסקאות תמיד לוחצים על ישראל ועל נתניהו, והם מפחדים להתעסק עם המשוגע הזה, החמאס, אותו דבר גנץ. במקום ללכת ולהתעסק עם המשוגעים במחאה, הקיצוניים ששופכים המון כסף, הוא מפחד לפתח עמוד שדרה בן אדם בעל גובה עצום. זה הבייס שלו. אבל תשמע, אם הוא מדבר על טובת העם וטובת המדינה, היה פה דבר נורא חמור, האנשים האלה שרפו את המדינה. איפה הוא היה? איפה הוא היה? איתמר. תראה, הדבר הכי משעשע... שהוא אמר שמי שלא עושה לא טועה, שבזה הוא נכון. אבל תהיה צודק, פעם אחת. פעם אחת תהיה צודק. זה בן אדם שלאור... מאז מדחת יוסוף, הבן אדם הזה טעה שוב
ושוב ושוב טעויות שעלו בדם. בצוק איתן, במדחת יוסוף, במלחמה הנוכחית עכשיו, זה באמת הדבר הכי מטורלל שאפשר לחשוב על. התנאים של החמאס רק כל הזמן עולים. מה אתה אומר? מעניין באמת למה? אולי כי אנחנו חושבים בצד ולא לוחצים להם על הצוואר. אולי כי יש פה מחאה, אולי... תוותרו, תוותרו, כן, אולי עכשיו. תוותרו ותוותרו, ואולי כי יש אנשים בקבינט שאומר, בוא ניכנע, בוא ניתן לסינואר לצאת עם זה על הידיים, זה צריך להיפסק. לכן אני גם חושב שבמהות צריך לנתק את הקשר עם החמאס, להפסיק את המסע ומתן, להמשיך את הלחץ הצבאי הכי חזק שאפשר, עד שהם יבואו, ויגידו לנו, בואו נעשה עסקת חטופים, כי לכולם ברור האירוע. הם רוצים שנפסיק את המלחמה. אנחנו לא יכולים להפסיק את המלחמה, כי החיים במדינת ישראל הפכו לגיהנום. אוקיי, חבר'ה, היה עוד אירוע דרמטי היום. תן לי בבקשה את האירוע הדרמטי. תודה. לפני 3 שנים הוא הגיע להילחם במכונת הרעל והיה מוכן לשלם על כך מחיר אישי כבד. הבית בבלפור הרבה מאוד שנים זקוק לשיפוץ. ברגע שהשיפוץ יסתיים, נעבור לשם. הוא לא היה מוכן למכור את העקרונות שלו. לעולם ובשום תנאי אני לא אתן את ידי להקמת ממשלה בראשות יאיר לפיד. ועכשיו הוא חוזר, נחוש יותר. מה אתם עושים? אמיץ יותר. מקושר יותר. מחכים ל... והרבה יותר אמין. אני לא קיימתי הבטחת בחירות מאוד משמעותית. הדרמה של הקיץ, שובו של הבנט. הביקורות מהללות. אולי יכול להיות ראש ממשלה. אם יקרו ל... אבל לא בעשרה מנדטים. בעשרה מנדטים. זה לא דמוקרטי. בהשתתפות שחקני המשנה, איילת שקד, יוסי כהן וגדעון סער. בקרוב. טוב, לדעתי מצינו את האייטם. לא. רגע, שנייה, שאנשים ידעו על מה אנחנו מדברים. תראה לי מה הוא צייץ היום. בקוצר אנחנו מביאים לכם, כן? זה לא תעזה. היום לפני 3 שנים נשבעתי אמונים כראש הממשלה, 13 של מדינת ישראל. במשך קצת יותר משנה שירתי אתכם, אזרחי ישראל, כשעמדתי בראש הממשלה שעד לאותו רגע הייתה נראית בלתי אפשרית. אמנם שילמתי מחיר אישי ומשפחתי כבד, אך בשנה אחת הספקנו מה שממשלות אחרות לא מספיקות ב4 שנים, כי עבדנו ביעילות ובעיקר עבדנו ביחד למענכם. אני מדבר עם אזרחים רבים שנמצאים בייאוש אמיתי, אנשים רבים נמצאים בחרדה קיומית למדינת ישראל, וחשוב לי לומר לכם שגם עכשיו, כשהכל נראה בלתי אפשרי, זה כן אפשרי. חברים, עשינו זאת אז, ואפשר לעשות זאת שוב. עוד נכון, אין כאן מדינה שראויה לעם הזה, שלכם נפתלי בנט. קיצור, חבר'ה, הוא הולך לעקוץ עוד פעם. יש מצב שהוא הולך לעקוץ עוד פעם. כן, אני לא יודע, לעקוץ פעם שנייה הרבה יותר קשה. צריך להגיד, יש פה קטע מדהים, באמת, אני לא רוצה להתייחס לכל הציוץ, קראתי אותו כמה פעמים, אבל המשפט שהכי אהבתי, ואני אקריא שוב ברשותך, במשך קצת יותר משנה שירתי אתכם אזרחי ישראל, כשעמדתי בראשה של ממשלה, שעד לאותו רגע הייתה נראית בלתי אפשרית. בוא ננסה לחשוב ביחד, ילדים. יש לי שאלה קלה, כאילו, למה היא הייתה נראית בלתי אפשרית? אולי רק זורק ראיו. שאתה אמרת שהיא בלתי אפשרית. לא אמרת. אתה הבטחת שהיא בלתי אפשרית. לא הבטחת, אתה חתמת על מסמך פה. חתמת על מסמך ואמרת, היי, חבר'ה, תראו, אם אתם רוצים להצביע בי, לי, כי אני איש ימין מלא מלא מלא, הנה, אני חותם לכם על מסמך שהיא בלתי אפשרית. נפתלי בנט, תראה, עכשיו, אני לא בטוח שהוא כזה מזיק עכשיו, אני חייב להגיד לך. כי בימין, הימין הוא חכם, הוא מבין, הוא שרף את נפתלי בנט. לפי אנשים שהוא אומר שהוא מדבר איתם, אני קצת מבין מאיזה מחנה, זה אני חייב להגיד. ודבר אחרון שחשוב להגיד, יש קטע בסרט שהכנתם שנפתלי בנט אומר, אני הפרתי הבטחת בחירות מאוד רצינית, נכון? מאוד משמעותית. אתם צריכים לראות את הקטע המלא. הוא לא מצטער על ההפרה של ההבטחה, הוא מצטער שהוא הבטיח. כן. אגב, יש עוד משפט שלא היה פה בזה, שהוא אומר, הממשלה, הוא מדבר על הממשלה שלו, השיבה את האמון לציבור ככזו ששמה בראש מעייניה את האזרחים. מרוב אמון, מרוב אמון, יפה אחרי שנה. כן? פליישמן. תודה. כהן. אני אגיד לך דבר כזה, תראה. מכיוון שזימרי סיכם את רוב הדברים. א', כל הפוסט הזה הוא שקר, ואולי הדבר הכי מכוער בו זה ההתקרבנות. אני שילמתי מחיר אישי ומשפחתי. ממש, היו צריכים לי, ממש, בכוח להושיב אותך על כיסא ראש הממשלה, כי המחיר פגע בך, היית נראה מאוד סובל וזה, ועזוב את כל הדברים שהוא אחראי להם. כן, אתה אומר, אדוני,
אתה בגעת בבוחרים שלך. בגעת בבוחרים. ואתה שילמת על זה מחיר. פיגוע בלב הדמוקרטיה הישראלית, כשלקחת רשות ממשלה עם 6 מנדטים, שיקרת לציבור, ואתה עדיין משקר, כי אם היה כזה אמון, הממשלה לא הייתה נופלת אחרי שנה. נכון, אני רק אגיד לך דבר אחד. אין פוליטיקאי יותר מסוכן מפוליטיקאי שלא אומר את דעתו. אף אחד לא יודע מה נפתלי בנט חושב על עצירת המלחמה, על עסקת חטופים, על מה צריך לעשות בצפון, על איך משקמים את הצפון והדרום, מה עושים ביום שאחרי בעזה, מה דעתו, על הרשות הפלסטינית אנחנו אפילו לא יודעים מה לעשות. אין פוליטיקאי יותר מסוכן מזה, והוא רק הוכיח שהוא שכלל את המסוכנות שלו. השומר נפשו ירחק, אומרים ביהדות. קודם כל, אני חושב שבנט בסיבוב השני, כן, הוא מתחרה קצת על המקום של גנץ, לומר הרבה בלי לומר כלום. כן, זה בערך מה שאיתמר אמר עכשיו, אבל אני לא יודע אם שמתם לב, מי הראשון, ואולי היחיד שקפץ לברך את נפתלי בנט היום אחרי הציוץ הזה שלו? לפיד, לפיד, תראה לי את לפיד. שכחתי להראות לכם את לפיד, תראו, זה אומר הכל, מי מתרגש? יאיר לפיד. עם ממשלה מקצועית, מנהיגות אמיתית ואחדות בינינו, זה אפשרי, והרבה יותר מהר ממה שחושבים. עוד נכונן כאן מדינה שראויה לעם הזה. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, כן, לא, זה פשוט... עכשיו אני אגיד... זה מה שהוא היה צריך. תראה, יאיר לפיד, בניגוד לבנט, הוא דווקא אומר, והוא אומר הרבה דברים, לפיד והיפוכו, ולפיד לילי, וכל הדברים הללו. יאיר לפיד נשאל לפני איזה 3 שבועות בכנסת, האם אחרי 7 באוקטובר, עדיין הוא חושב שאפשר להקים ממשלה עם רע"מ. אגב, רע"מ, מפלגה, שאחרי 7 באוקטובר האשימה את צה"ל, כן? בפשעי מלחמה ובפשעים נגד האנושות. והוא אמר חד משמעית, כן, כל מה שיחליף את נתניהו... רגע, כל מה שיחליף את נתניהו, אנחנו בעד, כלומר, לשבת עם רע"מ. אז אם זה השותף של נפתלי בנט, תדעו לאן... לפחות הוא רצה לחסל את סינואר, תזכרו את זה לזכותו. אני לא מסכים עם המשפט של שני... עם כל מה שהם כתבו. מה זה נכונן כאן מדינה שראויה לעם הזה? אנחנו צריכים להיות עם שראוי למדינה הזאת. להיות טובים יותר, נחושים יותר, להילחם עליה, לשלם עליה מחירים, לא לשקר לבוחרים, לא לזרות מלח בעיניים. באמת? אוקיי, טוב. חבר'ה, תקשיבו, אני עוצר פה את הדיון, כי פשוט יש לנו פרסומות, יש לנו הפסקה. כן, ואחריה, כן, יהיה פה סבא של יאיר לוין, השם יקום דמו, שנפל השבוע ברפיח. משה פייגלין, שכל חייו נלחם נגד המלחמה הזאת, ובסוף משלם את המחיר היקר מכל. הוא יהיה כאן, תהיו איתנו אחרי הפרסומות. תודה, שלום. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, נהיה איתכם עד 10:30. אני רוצה עכשיו להגיד שלום וערב טוב. למשה פייגלין. שלום, ינון. כאילו באיזה תסריט שכתב את עצמו, הבן אדם שממש נלחם בכל כוחותיו, ממש אבל, נלחם בכל כוחותיו, כל חייו, כדי למנוע את הטירוף, כן? בסוף משלם את המחיר היקר מכל בטירוף הזה, ואתה הבאת את נכדך, יאיר לוין, השם יקום דמו, לקבורה אחרי שהוא נפל השבוע ברפיח. ואני, אתה יודע, אני הייתי בשוק ששמעתי שזה נכד שלך, אמרתי, כאילו, זה ממש לא, זה לא הגיוני. חשבתי על הבן אדם שעשה את זו ארצנו, שנאבק עם הידיים מורמות למעלה כדי למנוע את אוסלו בכל מחיר, ונגד הגירוש וההתנתקות, ונגד הטירוף של הקונספציה. אין מישהו יותר ממך שמזוהה עם הניסיון לשנות את התודעה. את התודעה. לשמור על השפיות. ובסוף אתה משלם את המחיר הזה. כן, יחד עם עוד משפחות רבות בישראל. תראה, זה ש... זה שאוסלו... קבר אותנו, יכלנו להבין מהאוטובוס הראשון שהתפוצץ כבר לפני... כן, אז אנחנו זוכרים, את ה... אוטובוסים המתפוצצים, את המסעדות שמתרוממות באוויר, ואחר כך את הטפטופים שהחלו, וזה לא היה מסובך להבין שהדבר הזה, שלום, זה לא הביא, כן? כן, אתה צודק, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד. ואת כל ה-30 שנה שחלפו מאז, וזה לא היה רק אוסלו, זה היה התנתקות, זה היה... אני באמת הקדשתי את כל חיי כדי לנסות גם להילחם בזה, כשזה בא,
וגם כדי לתקן את זה, לרדת לשורש העניין ולתקן את זה. וזה נורא מוזר. אני התחלתי להבין בשלב מאוד מוקדם שזה בכלל לא היה לא על שלום ולא על ביטחון, אלא על זהות יהודית. שכל הסיפור הזה של אוסלו היה... ובואו נבין, הנכד שלי נכנס, רץ להילחם במחבלים שאנחנו הבאנו. שהדור שלנו, הדור שלנו, ירש, אני ירשתי מאבא שלי עזה ישראלית. עזה שבמלחמת ששת הימים נכבשה ביום ורבע, או פחות, חצי יום. אני ירשתי מאבא שלי, זיכרונו לברכה, עזה שעשיתי בה טסט לאוטו. ואת השובר תשלום שילמתי בבנק דיסקונט, נדמה לי, בעזה. ואני הורשתי לילדים שלי עזה של חמאס. זאת אומרת, אנחנו הדור שדפק את כל העסק, והדור הגבורה הזה, הילדים והנכדים שלנו מנקים אחרינו. ינון, תבין מה קורה פה, הם מנקים אחרינו. הם משלמים בדמם על השטויות של הדור שלנו. והבנתי זה בכלל לא היה על שלום. זה היה על ניסיון להכריע את מאבק הזהויות הפנימי בחברה הישראלית, בין הישראלי ליהודי, בין האזרחי לאמוני, נקרא לזה, כן? ובשלב מסוים, פתאום בא אחד האדריכלים האינטלקטואליים של כל הדבר הארור הזה, דוקטור רון פונדק, ובאפריל 2014 אמר את זה מפורשות. שאלו אותו, זה הרי הביא מרחץ דמים, זה לא הביא שלום, אז הוא אמר, סליחה. ואני עכשיו מצטט מדויק. הוא אמר, אוסלו לא נועד להביא שלום, זה נועד לייצר ישראליזציה של המדינה במקום יהודי שלה. כלומר, אנחנו באמצעות תהליך גיאופוליטי, באמצעות קבלן משנה של ערפאת, שנביא אותו מטוניס לעזה, נכריע כאן את שאלת הזהות הפנימית, ניתן לו את לב ליבה של ארץ ישראל עם כל מטען הזהות שבו, נהרוס את האבנגרד החדש שצומח שם, שזה המתנחלים, אלה שהיום מחזיקים את המדינה על כתפיהם ואת צה"ל על כתפיהם, ונכריע בשאלת הזהות הזאת. כלומר, במקום לגדוע את התקווה הפלסטינית למדינה ולחירות, לגדוע את התקווה היהודית לבניין הבית והחיבור לארץ ישראל. בדיוק. צריך להבין, דור, כל המנהיגות שצמחה פה עד שנות ה-90 אפילו, לא כולה, אבל רובה המוחלט, כן? הגיעה מהקיבוצים. שמעון פרס ויגאל אלון, ובאמת, הם כולם הגיעו מה3% הללו שרצו קדימה עם האידיאולוגיה שלהם, ואני מצדיע להם, כן? אבל הם ראו בארץ ישראל מצע למימוש האידיאולוגיה הסוציאליסטית, אוקיי? רחל המשוררת רואה את האווזים בחוות העלמות וחולמת על תיקון עולם במלכות הסוציאליזם. אז כשארץ ישראל מהווה מצע למימוש החזון הזה, אז ארץ ישראל זה דבר נפלא. אבל אז בא חנן פורט, והוא גם מיישב את ארץ ישראל בדיוק כמו אותם חלוצים, אבל החלום שלו זה תיקון עולם במלכות שדי. באותו רגע שהם קלטו, שנולד פה אבנגרד חדש, שהחלום שלו כאן בארץ הזאת, מתוך הארץ הזאת, זה החלום היהודי המקורי, ארץ ישראל הפכה להיות מאוסה בין אלו שנחזו בה עד, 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 עד לא מזמן כדי להגשים את החזון שלהם. תשמע, וכאן נוצרה הבעיה. הבעיה היא באמת, תראו, אני, כמו שאמרת, ואני מודה לך שאתה מזכיר את זה, כי זה באמת זכות גדולה מאוד. נלחמתי, הקמתי את אזור ארצנו, חסנו את כל הכבישים, עמדתי לדין בגין המרדה. מה לא עשינו כדי לעצור את הטירוף הזה? ואחר כך גם בהתנתקות, הייתי האוהל הראשון שירד וגר איתם שם, חודשים ארוכים עד לגירוש מגוש קטיף. אבל בסופו של דבר אנחנו כאן חייבים להודות על האמת. אתה יודע, על גלי המאבק הזה של זו ארצנו, עוד ב-96,
אנחנו ניצחנו את הבחירות נגד כל הסיכויים. אחרי רצח רבין זה היה נראה בלתי אפשרי, אבל המאבק הזה שהוצאנו, האנרגיות הללו, ולא רק אני, צריך להגיד, היו הרבה ארגונים וחב"ד והכל. והציפייה הייתה שאנחנו נגלגל את אוסלו לכל הרוחות. והיום, כשאתה אומר לשמאל, וכל מה שאתם אומרים פה, צדקתם, אני הקשבתי קודם, הכל נכון, רק כשאני אומר, ואני נמצא גם כן בפורומים עם חיים אסה ואחרים, אז אומרים לי, מה אתה רוצה? 20 שנה אתם בשלטון, למה לא ביטלתם את אוסלו? ואין לי מה לענות. אין לי מה לענות. זאת אומרת, אחרי 20 שנה זה כבר לא רק בעיה של השמאל, זה גם בעיה של כולנו. אין מה, צריך להגיד את האמת. זה בעיה של כולנו. את השביעי באוקטובר קיבל כאן דור שלם של מנהיגים, צבאיים, ביטחוניים, משפטיים ופוליטיים, ומשני הצדדים, שכל מה שיש לו בראש זה את התודעה האוסלואידית. כשאני אמרתי פה בשבוע הראשון, חברים, צריך לבוא... שבוע הראשון אחרי המלחמה, כן, היית פה. כן, אמרתי, אני שמרתי את עצמי נקי מהתודעה הזאת. אני מעולם לא אגיד את המילה פלסטיני, למשל. אין דבר כזה עם פלסטיני, זה שקר. לא מאמץ את הטרמינולוגיה של האויב. כן, אני אומר פלסטינים, אני לא אומר אף פלסטיני. כן, בסדר, כן, אני אומר, סתם דוגמה, אני אומר, מכיוון שנאבקתי ולא הסכמתי בשום צורה ואופן לשתף פעולה עם השקר הזה של אוסלו, אז הראש נשאר נקי. אני מגיע לשביעי באוקטובר, אני אומר, חברים, אם פה לא יהיה כיבוש, גירוש והתיישבות, לא יהיה ניצחון. לא יהיה ניצחון, זה יהיה סבב משותק. זה מה שצריך לעשות גם היום, אתה אומר. חד משמעית. לעשות מה? כיבוש, גירוש והתיישבות. לגרש את כל הערבים מעזה? כן. איך? שמע, בשביעי באוקטובר זה היה קל, כי העולם כולו היה בהלם. עכשיו זה קשה. עכשיו זה הרבה יותר קשה. אבל השאלה, האם אנחנו מבינים שאנחנו לא בסבב, אנחנו במלחמה קיומית. האם אנחנו מבינים שאנחנו חייבים להצמיח פה מנהיגות משוחררת מאוסלו? לאן לגרש אותם? קודם כל למצרים. פשוט לגרש אותם למצרים. כן. אתה מבין את ההשלכות שיכולות להיות לכזה מהלך עם המצרים? אני מבין את ההשלכות, ינון, של מה שיקרה אם לא ננצח. אגב, הם לא נעלמים, בסיני הם לא נעלמים. ינון. הבעיה עוברת לסיני. ינון. יש שם כרגע 700,000 ערבים בעזה, זה מה שנשאר. זה אתה אומר על סמך מה? אני סופר אותם אחד-אחד. על סמך המספרים של סגן אלוף דקל, ועל סמך המספרים של צבי מסיני, ועל סמך המספרים שדווחו, שעזבו כבר מתחילת המלחמה ועד עכשיו. יש שם כרגע 700,000 ערבים, זה הכל. ואם אנחנו רוצים לנצח ומציבים לעצמנו מטרה, שבסוף הסיפור הזה הם לא שם ואנחנו כן. אנחנו לא רק שיכולים לעשות את זה, זה יעלה לנו הרבה הרבה פחות מכל מה שאנחנו משלמים בשמונת חודשי ההידרדרות הנוראה הזאת. אבל אתה מבין שאם הם יהיו במצרים, זה טרור במצרים. אז שיהיה טרור במצרים. ינון, האם אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לבטל את אוסלו? האם עכשיו אנחנו מבינים? והמשמעות של אוסלו זה שאנחנו חוזרים לשליטה מלאה בכל חלקי ארץ ישראל ששוחררו כאן ב-67. אנחנו זורקים לפח את הרשעות, את ארגון הטרור הזה שנקרא הרשות הפלסטינית, את הפרצוף החדש של ה-PLO, של אש"ף שהבאנו לכאן. האם אנחנו ממשיכים לשחק את המשחק האוסלואידי? האם אנחנו לגרש, כאן... לגרש גם את ערביי יהודה ושומרון? את ערביי יהודה ושומרון צריך לעודד להגר, והם רוצים להגר מאוד, והם מהגרים, והדמוגרפיה היא לחלוטין לטובתנו. אנחנו צריכים להחליט מה מטרת היסוד שלה. האם אנחנו נאמנים לארצנו, ללב ליבה של ארצנו? אוקיי, אבל תשמע, ואת הטיעון נכון שאנחנו 20 שנה בשלטון, ולא ביטלנו את אוסלו, ולא כבשנו את עזה, ולא גירשנו את החמאס, ולא הפלנו, ולא זה. אבל אתה מבין שאי אפשר היה, לא בינלאומית ולא פנימית. תסתכל היום, אחרי השבעה באוקטובר, מה קורה. גם בינלאומית וגם פנימית. עכשיו בני גנץ מדבר להיכנע לסינואר לשנה-שנתיים. להיכנע לסינואר, שסינואר יצא עם וי, סלאח א-דין החדש, זה בני גנץ אמר הערב. לא, אני לא מבין. אני מבין להפך.
את השביעי באוקטובר פגשה הנהגה, אני מתנסח בכוונה באופן לא אישי, אלא כללי. אבל אנחנו כבר מבינים שהבעיה היא לא רק בשמאל. את השביעי באוקטובר פגשה הנהגה שלא היה לה חזון אחר מלבד החזון של אוסלו. בכל הקשת, צבאית, אזרחית, שמאל, ימין, לא היה. גם בימין וגם שאני, בשמאל. מה שאני דיברתי כאן היה נשמע סינית, ועדיין נשמע סינית. בואו נגיד את האמת. לא, אנחנו כולנו עדיין שבועים בקונספציות של אוסלו. אתה חושב? לא חושב שחלקים גדולים פה התפקחו? אנחנו, אני מתפלל שאתה צודק. אתה לא רואה את החיילים? אני מתפלל, זה בדיוק העניין, ינון. יש לנו דור גבורה מדהים שמנצח כל קרב, שמסירות נפש מטורפת, אבל לצח כל הניצחונות הטקטיים, אין לנו מנהיגות עם חזון שממנו נגזרת אסטרטגיה שהופכת לניצחון במלחמה בשביל עם ישראל ומדינת ישראל. ובמזרח התיכון, זה או שאתה מייסב לסעודה, או שאתה חלק מהתפריט. אנחנו החלטנו להיות התפריט. זה מה שקורה כרגע. מה זה אומר מבחינתך אישית, אגב, האירוע הזה והעתיד שלך הפוליטי או החברתי שנטלת על עצמך? אני חושב שלדור הזה אנחנו חייבים להצמיח את המנהיגות שהוא ראוי לה. אנחנו צריכים מנהיגות שהחזון שלה זה החזון של הסבא שלי ושל הסבא של הסבא שלי ושל הסבא של הסבא של כולנו. לחזור אל החזון היהודי. זה מה שאנחנו צריכים, שמתוכו נגזר שהארץ הזאת היא שלנו, כי אלוהים נתן לנו אותה, והיא רק שלנו ולא של שום עם אחר. אנחנו חייבים להשיב לעצמנו את מימד הצדק בארץ הזאת. זו ארצנו ורק ארצנו. והדבר הזה, אנחנו כל כך פוחדים לומר את האמת שלנו. לומר את האמת שלנו. וכשאנחנו אומרים לעצמנו, הדור הזה צריך מנהיגות שתייצר חזון שהוא גדול מסכום חלקיו. אני לא רוצה לריב, אני לא רוצה לריב. גנץ לא מעניין, גנץ באמת לא מעניין אותי. וכל מה שאמרתם פה, אמת לאמיתה, אבל זה, מה אכפת לי מהם בכלל? מה אני מציע? לא מה הם לא, מה אני כן. מה אני מציע? עכשיו, כשאת האסון הכי גדול שנפל על עם ישראל, השואה של, של, של השביעי באוקטובר, פגשה מנהיגות עם החזון האוסלואידי, עם החזון הקטנצ'יק המצומצם, שרק חושב איך לחזור לשישי באוקטובר, איך לחזור לאוסלו. אז לי היה ברור לחלוטין לאיפה נהיה אחרי 8 חודשים. אני אמרתי את זה פה. ואני שונא לומר, צדקתי, כי אין לי מה לעשות עם הצדק שלי. כן. אבל אם לא נקים את המנהיגות הזאת, עכשיו תראה, אני על קברו של נכדי, לפני אלפי אלפי אנשים שהיו שם, אני הבטחתי שאני לא ארפה. עד שנקים לעם ישראל את המנהיגות שהדור הזה ראוי לה, שתהפוך את הקורבן הזה לניצחון. כי כרגע אנחנו לא בניצחון, אני לא רוצה להגיד מה כן, אבל אנחנו לא בניצחון. משה פייגלין. סבא של יאיר לוין, השם יקום דמו, שנפל השבוע ברפיח. א', המקום ינחם אותך, עם שער אבן ציון בירושלים. תודה שבאת לפטריוטים. תודה לכם. מה? רציתי להזמין רק אנשים, לחפש ראיון. זה תוכנית בוקר של משה פייגלין, יושב מול, אני לא זוכר מי. זה נראה ממש מזמן. והם מדברים על אויב, ועל תודעת אויב. גיאור אינבר. כן, גיאור אינבר, נכון. מחילה או החמאסניק. הוא שואל אותו, מי האויב שם? תראו את הקטע הזה. מי האויב, המנהרה או החמאסניק? תבינו... כן. אוקיי, בואו נתקדם, בבקשה. מי צייץ? ברל קרומבי צייץ. ברל קרומבי צייץ, בושה וחרפה שאסור לשתוק עליה. היום פורסם כי אחים לנשק יהיו בין מקבלי אות הנשיא להתנדבות השנה. אותו ארגון פגע בכשירותו של הצבא, עבר על החוק ועודד התנדבות, יקבל עוד כבוד מנשיא מדינת ישראל. תגידו, אנחנו השתגענו, הרצוג, די,
עד כאן צריך לשים... יש תגובה של בית הנשיא, תן לי, תראי לי תגובה של בית הנשיא, בבקשה. בין החמ"לים שמקבלים אוטוקרב משותף, יש חמ"לים מכל החברה הישראלית, ובכלל זה גם החמ"ל האזרחי, שאלפי מתנדבים מטעמו תרמו, פעלו בשבועות הראשונים למלחמה, בסיוע אזרחי לערי הדרום, שדרות אופקים, נתיבות, אשקלון ועוד. הוועדה שהמליצה לנשיא לתת את האות, הבהירה והדגישה כי אין קשר בין מתן האות לחמ"ל האזרחי, שהוא גוף נפרד, ופעילותו מנוהלת בנפרד מפעילותם של ארגון אחים לנשק. אוקיי, כן. כאילו, אני מתלבט איזה תביעה בא לי. זאת אומרת, כאילו, מה, איזה תביעה אני... אני רק אומר... לספוג. כן, לספוג. אני כאילו, אני אתכן ואני אקבל... לא, לא יודע. אני מכיר עוד מיני, כל מיני ארגונים שעושים הפרדות בין זרוע אחת לשנייה שלהם. כאילו, לא, זה זרוע אחרת. זרוע צבאית. זה אתה אמרת, תודה רבה. למרות שהיא שמה סירבה להיות צבאית בזרוע הזה. תראה, ההתעממות הכי עלובה של בוז'י. הזרוע האזרחית. כן, זה מדינית. אין פה דרך לייפות את זה. בוז'י הרצוג נותן הוקרה, מה זה, זה אות, לא יודע מה, לארגון אחים לנשק, שבני גנץ אמר מה הוא עשה פה, עודד את כל ההתנדבות, צרח גולני, גולני, במין טקסי, סליחה על המילה, אורגזמה כאלה של, של אי-התנדבות, ואלה מסרבים, ושלדג מסרבים, ושייטת מסרבים, וכל מיני כאלה, להם אתה נותן. אתה יכול לספר לעצמך, בוז'י הרצוג, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, תספר לעצמך. אתה נותן לאחים לנשק, הארגון הזה, את האות הזה, שיבוסם לך. רק בוא נעשה הפרדה בעוד ארגונים, אתה רוצה? כי אני אומר, בוא ניתן, תראה, יש ארגון מאוד חשוב, יד לאחים, אוקיי? הוא משחרר נערות יהודיות שנקלעות לכל מיני מערכות זוגיות, נכון. בכפרים. תן לזרוע המשחררת שלו את הדבר, יש כל מיני... יד לאחים צריך לקבל פרס בלי קשר. תקשיב, נוער הגבעות... יד לאחים צריך לקבל פרס נכון, בלי נכון, קשר. נכון, נכון, הנה, דרך אחר, נוער הגבעות, הוא שיפץ טנקים. עדיין משפץ טנקים, נכון. משפץ מיגונים לטנקים. תן לדי, וחיית בוז'י, אל תסבן אותנו לפחות, תראות, כמו שציבנת אז ברפורמה. בושה וחרבה. אם אנחנו כבר ברטרו וחוזרים לשנות ה-90 אחרי הקומדיסטו, אז נזכרתי ש... יש לי, יש לי. הייתה פעם להקה שקראו לה נושא המקבד, והיה לה שיר, קנו לעצמכם מתנה לחג. החבר'ה האלה פשוט נותנים מתנות אחד לשני. כלומר, הם בקליקה הזאת, רואים את זה גם באקדמיה, רואים את זה גם אצל בוז'י הרצוג, וזה לא סתם מתנות, זה מכונת כביסה. מה שיושב על המצפון של אותם אנשים, אני מקווה שיושב על המצפון של אותם אנשים, זה האחריות שלהם למה שקרה בשבעה באוקטובר. תבינו, זה קטם היום, זו תחושה נוראית שאנשים הולכים איתה, והם חייבים שיחפשו אותם. והחברים שלהם מחפשים להם את המצפון. זה לא, זה דבר מטורף. האנשים האלה שקרבו, קראו לסרבנות, ואתה רואה בזה שזה אותם שמות. זה אותם שמות, כן? אייל נווה פה, אייל נווה שם, וכאילו אותו ריח. וכל היום האנשים של בוז'י משכנעים אותנו שזה... עוד שער לי וחצי, זה עזריאל, וזה גבריאל בכלל, אתה יודע. הוא רוצה להתחתן. זה יותר ככיפה אדומה, אתה יודע, שהזאב מגיע לבית של הסבתא, והוא מחופש כזה לכיפה אדומה, אז שואלים אותו, למה העיניים שלך כל כך גדולות? למה זה? זאב נשאר זאב, גם אם הוא שם אור של כבש, וקורא לעצמו בשם אחר, החמ"ל האזרחי, הארגון הזה, שהוא מהארגונים שתרם הכי הרבה למה שקרה לנו בשבעה באוקטובר, שגם, אגב, גם אם לא היה קורה השבעה באוקטובר, זה היה ממש בגידה בביטחון המדינה והפקרה של מדינת ישראל, וגם הוכחה שמדינת ישראל היא מבחינתם רק כלי, כל עוד מקשיבים להם. אני כן רואה כאן נקודת אור. אני כן רואה כאן נקודת אור אחת קטנה, גם בוז'י הרצוג מבין, שבאיזשהו מקום כדאי לו להתנער מהם. זאת אומרת, הוא לא מה שנקרא own it באנגלית. לא אומר, כן, אני נותן להם. אני הדובר שלו כבר 3 ימים הטלפון שלו בלי הפסקה, אבל זה לא הם, אני נשבע לכם, אני מבטיח לכם. זה לא... אייל נווה אחר. כן, זה מישהו אחר, זה חבר'ה אחרים. זה נווה אייל. זה לא מה שאתם חושבים, וזה מספר פה סיפור טיפה יותר גדול, אם מישהו מחפש נקודת אור בסיפור. אבל פלשמן, זה לא רייכמן. זה לא רייכמן, זה נשיא מדינת ישראל. נותן בסוף, בסוף נותן לאחים לנשק. לא, זה ברור, זה ברור. וההיתממות של בוז'י יותר גדולה מההיתממות של אחים לנשק, שהם כאילו פתחו חמ"ל אחר. אני אומר ביחס לציבור הישראלי, גם בוז'י הרצוג מבין את מה שכולם מבינים. על החטאים והפשעים של הארגון הזה, הציבור הישראלי לא יסלח לעולם. זה ארגון חסר תקומה בציבוריות הישראלית. אוקיי, כן, איצקולה, אתה רוצה? אני חשבתי, נאוה רוזוליו, לתת, היא נתנה איזה נאמבר מעניין היום. אני רוצה שתשימו לב מה קורה במחאה בינתיים. בינתיים במחאה, שימו לב, אוקיי? בבקשה. יא
לך! לך! אתה רוצה להראות לי את הציוד של אמיר השכל או נעזוב אותו? מה, זמרי? לא, לא כלום. אני חושב שהקהל מפספס את כמה אתה מתכונן על הפרצוף. ברגע שיש קטע כזה, אתה כאילו, אתה בודק כל מיני פרצופים של איזה... מה יתאר את התיאוב טוב יותר? אני חושב שהיו לך שניים יותר טובים לפני אחר. היו יותר טובים. תראה לי את אמיר השכל, בחייה, תראה לי, רק שיבינו מה קורה באמת, כן? למה הם כזאת תרללת, כן? שתבינו על מה הם מדברים. אני נמצא עכשיו בדרך בגין, נמצאים כאן 300 מפגינים. אני לא מבין, כן? למה אין כאן 200,000? אל תספרו לי שאתם עייפים ואולי אדישים. אולי מה זה? אל תספרו לי שאתם עייפים ואולי אדישים? לא יודע, לפי הרחפן של ערוץ 13, היו שם כן 200,000, כן? וספרו אותם אחד-אחד. פרופסור, אני רוצה להראות שבינתיים יש דרמה, אם אנחנו מזכירים את ערוץ 13, רק שתדעו שיש דרמות. יש דרמות. תראה לי בבקשה את הדרמות בערוץ 13, כן? מה זה? פה אנו עיתונאי ועיתונאי ערוץ 13 מביאים את הדמה ושעת נפש, שעת נפש, בעקבות החלטתו המבישה של דירקטוריון החברה בהשתתפותכם למנות את הפוליטיקאית יוליה שמלוב ברקוביץ' לתפקיד המפתח של מנכלית חברת החדשות השנייה בגודלה בישראל. נשמות, אנחנו יותר גדולים מכם, תרגיעו. בחירתכם למנות דמות שהקשר בינה לבין עיתונות היסטורי, ועוד עם ארכיון עשיר של התבטאויות בסגנון מיזוגני, רחוקה מלשקף את סרגל הערכים שלנו כעובדי חדשות 13. ההחלטה הבלתי סבירה שקיבלתם בחופזה, תירשם על שמכם לדיראון עולם, כאחת האפיזודות השחורות בתולדות התקשורת הישראלית. טה-טה-טה-טה! כן, בבקשה, אדוני, פרופסור. כן, ערוץ 13 לא מעניין אותי, אבל כאן אני רוצה לדבר על העניין של המחאה. אני חושב שזאת הבשורה הכי טובה בתוכנית היום. הם במצוקה אמיתית. עכשיו, אני יודע, כי הרבה חברים שלי קיבלו המון וואטסאפים שם בקריית טבעון, אתם חייבים לבוא להפגנות, חייבים, זה המאני טיים. הם לא מצליחים להביא אנשים ממחנה המרכז-שמאל, כי חלק גדול מהאנשים שם, סליחה, הם לא מטומטמים, הם אחראים, והם מבינים שהדבר הכי הזוי לעשות עכשיו, זה לצאת למחאות, לעודד את סינואר, ולפגוע ביכולת שלנו לנצח במלחמה. כאילו, מה עם קצת פרופורציה? איזה מילים יש? כאילו, מה קרה? שמלו. שישמע, הם חיים באיזה תודעת כזב של שישמע. חברת החדשות של ערוץ 13. פוגני זה המילה. הם עם אוגב בהתפטרות קולקטיבית. תרגעו, מה קרה? הכל בסדר, תעמקו. לא, ומה החטא שלה? שיש חשד שהיא ימנית. הם רק מעידים על עצמם כמה כל האירוע הזה הוא שמאלני וכמה הוא לא פלורליסטי. אתה מבין? החטא הכי גדול שלה שהיא חשודה בימניות. זה האירוע. תשמע, זה הזיה. ועדיין, צריך לומר, היא פוליטיקאית שממונה לראש מחלקת חדשות, צריך להגיד, יש בזה משהו די בעייתי, צריך להגיד, זה לא משהו טבעי. וכן, אגב, צריך להגיד, ועוד דבר, תשמעו, גם אנחנו נחשוב, בואו, נורא קל לנו לצחוק, אני אוהב לצחוק על 13, על דעות, על אייטמים. תחשבו שבהגיע פה בערוץ, אוקיי? פתאום שמים לכם את רון פונדק, לא יודע, מי יש לזה. באמת אני אומר, אני יכול להבין, הרי ערוץ 13 הוא ערוץ שמאל מובהק, קיצוני, קיצוני, באמת ברמה. אני מבין חשש של עובדים שמבינים שהערוץ שלהם הוא ערוץ שמאל קיצוני, ושמים להם איזה פוליטיקאית שהיא חצי ימנית. אני לא מבין את ה... זאת אומרת, אני מעדיף לצחוק על הערוצים אחרים או לבקר אותם כשמדובר בתוכן שלהם. במחינת הדאגה למקום, נשמע לי הגיוני. אתה לא היית חושש אם היו שמים לך פתאום פה עכשיו מנכ״ל שאתה זוכר אותו ממפלגת העבודה? תגיד לי, לא הבנתי את האירוע. סליחה, שמים להם מנכ״ל. מנכ״ל הוא אובייקטיבי. מנכ״ל מנהל את האירוע, לא? שנייה, מנכ״ל מנהל את האירוע. מה קרה? פתאום התבטאויות מיזוגניות? על התבטאויות מיזוגניות? לא, שנייה, כולם התפטרות קולקטיבית? לא, בסדר. הרי אבל זה לא חדש. לא, התפטרות, תקשיב, זה אקדח ריק. חברת חדשות הזאת, העיתונאים האלה, באופן קבוע, מאיימים, הם חושבים שהם מנהלים את המדינה. בסדר, אבל אתה מתייחס לתבלינים. הם התבלבלו. למה הם התבלבלו? כי הם כל הרגילים שהם מדברים בשמונה, והם מנהלים את המדינה, שיש פרשת צוללות. עסק פרטי, הם יכולים להתפטר. אבל הם לא הבעלים. הם לא הבעלים. אמרתי, הבעלים מותר לו לעשות הכל. נכון. אני לא מבין, אבל למה כשהם מבקרים מינוי כזה, בערוץ כזה, זה כל כך עזוי. זה נשמע לי דבר רגיוני. אבל אתה צודק, אבל זה קצת, אתה יודע, הפך להיות לא לגיטימי, כי הם צועקים כזה, זה כאילו כמו הסיפור של זאב, כן? זה לא המינוי הראשון שהם נלחמים בו. הם נלחמו גם נגד אור צלקוניק ברגע שהוא התחיל לאזן קצת.
קצת את התכנים בערוץ. שימנו את דרוקר כבר, ויגמרו עם הפאזל. אז ברגע שכל מינוי שמביאים לשם לתוך הערוץ, הם נלחמים נגד ונגד, אז זה הופך להיות לא אמין, למרות שאני בעניין איתך, ברמה המהותית, אתה צודק ב-100%. טוב, הבנתי את העניין. תגיד, רגע, לך הציעו באמת או שסתם הטרלת את הטוויטר? סתם הטרלתי את הטוויטר. היית לוקח, אם הם מציעים לך? נראה לך שאני אעזוב את ערוץ 14? נראה לך שאני אעזוב? שלא תצא לי פה שאול מופז, אל תצא לעשות. שש ספרות, אני עושה עם אופיר את התוכנית. זה ב-12. יאללה, נראה לכם. כן, בבקשה, יקי, תן לנו איזה דבר תורה פה לפני שאנחנו מסיימים, כן, שבכל זאת, סוף סוף בן אדם עם כיפה, כולם שגעים אותי שקפח לא שם כיסוי ראש בדבר תורה שלו. אז בבקשה, יש לך 40 שניות לעניין, תן לי פתיח אבל. אחת השאלות שכל הורה מתחבט בה זה איזה גישה לנקוט כשהוא מחנך את הילדים, גם הורים, גם מורים ומחנכים, האם בדרך החיובית או בדרך השלילית, האם כל הזמן להגיד אסור, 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 אוי ואבוי אם תעשה את זה, או כל הזמן להסביר לילד מה כן צריך לעשות בעולם. בפרשת נשא, שאותה אנחנו קוראים השבוע, יש למעשה שני פרקים. הפרק הראשון זה החלק שמתייחס לפרשת סוטה, בעל שחושד באשתו, שהיא לא שמרה על אמונים, היא מכחישה כמובן, מה הדרך שצריך לנהוג בה, והפרשה השנייה היא פרשת נזיר, אדם שמחמיר על עצמו איסורים יותר מאשר התורה החמירה על כולנו. ועליו אומרת התורה, קדוש יהיה. לעומת זאת, בשישה סדרי משנה, שאותם ערך רבי יהודה הנשיא, היוצרות התהפכו. קודם כל פרשת נזיר ואחר כך פרשת סוטה. למה התהפכו היוצרות? אז האדמור מגור הראשון, הידוע בכינויו חידושי ערים, היה אומר דבר כזה, רבי יהודה הנשיא ראה גם את חורבן ראשון, גם את חורבן שני, והוא אמר, אם אנחנו כל הזמן נעסוק בסור מרע, מתי אנחנו נעשה טוב, מתי אנחנו נתפלל, מתי אנחנו ניתן צדקה, מתי אנחנו נעשה חסדים. לכן חשוב שאנחנו קודם כל נעשה טוב, ואז ממילא הרע יעלה מהעולם שלנו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לברך את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, ועמך כולם צדיקים, וירותיי ורבותיי, תם הטקס, תודה ליותם זימרי, תודה לאיתמר פלנשמן, תודה ליקי אדמקר, תודה לאפרת שואה מילדסיימר, ותודה לפרופסור משה כהן אליה, תודה לכם שהגעתם היום כקהל לתוכנית וקיבלתם חולצות. גבירותיי ורבותיי, תגיעו, תקבלו גם אתם חולצות. זהו, אנחנו ניפגש פה בעזרת השם במוצאי שבת קודש, אז בערב על 10. עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב. שלום גולדשטיין ופתחי, שלום לכם.